הרדיו החברתי הראשון. הכוח חוזר לאנשים. ערב טוב לצופים, מה שלומכם? אנחנו בעוד תוכנית של הלואו טיווי, המהדורה המשפטית, ואנחנו היום בנושא מרתק במיוחד, בנושא של חקירות פרטיות, ואנחנו נזכור קצת את החקירות הפרטיות, ומה ההשלכות שלהם, איך זה עובד, מה אנחנו לא רואים, ומה אנחנו לא יודעים על אנשי הצלליות האלה. איתנו הערב בתוכנית, חוקר פרטי חן כהן, מנהל משרד חקירות קלוז-אפ, בילוש וחקירות, ועורכת הדין יפית וייסבוך, מומחית במשפט פלילי, מנהלי וזכויות אדם. יאללה, בוא ניכנס למסע הזה. ערב טוב. ערב טוב, מה שלומכם? חן. כן. בוא נתחיל בשאלה כללית, מי הוא החוקר הפרטי? מי הוא הצללית הזאת? מה בעצם? בעצם חוקר פרטי הוא יש לו רישיון והסמכה ממשרד המשפטים לבצע חקירות בכל מה שנוגע בשוק הפרטי, שזה לא קשור במשטרה ובמוסדות ממשלתיים. כאשר המטרה היא לאסוף מידע מידע וחקירות ובילוש, הכל בשוק הפרטי. כן, אוקיי. אבל לא כל אחד יכול לעשות את זה. כמובן. נכון. לא כל אחד יכול לעשות את זה, לא כל אחד מורשה לעשות את זה. יש לנו רישיון והסמכה מטעם משרד המשפטים, כי בעצם אנחנו יודעים מה מותר ומה אסור. שבן אדם פרטי יחליט שהוא לוקח מצלמה ויעקב, הוא עלול לעבור על הרבה חוקים. נכון. כן. בגלל זה אנחנו גם נשמע את עורכת הדין וייסבוך. איך את ההיבט של זה מבחינה משפטית, פלילית, איך זה להיות בעצם חוקר פרטי בעידן של היום? כי אתה יודע, חוקר פרטי בעיני לפחות אנשים בדור שלי, זה כאילו הבלש הזה מסיפורי אגאתה קריסטי והרולד רובינס. איך זה בעידן של היום? מה האסטרטגיות שבהם בעצם ככה, מה שאתה יכול לספר? תראי, אנחנו עדיין... האם זה רק מעקבים? זה גם מדובבים תוך כדי לאסוף מידע? איסוף מידע זה מצרך נדרש בחקירה. בעצם זה הבסיס לכל חקירה. כן. איסוף מידע, קבלת מידע, זה הבסיס לכל דבר בחקירות. והדברים שאנחנו עושים הם בעצם די דומים למה ש... את אומרת שאת מכירה הקלאסי, מפעם. הקלאסי, החוקר כן, הקלאסי. כן, לגמרי. שום דבר לא השתנה. ברור שהיום המדיה החברתית עוזרת לנו המון. כן. אנשים אוהבים לשתף הרבה דברים, בלי לדעת שהם משתפים דברים שעלולים... להסגיר לא אגיד, אותם. זהו, אני לא אגיד לפגוע בהם, כי הם בחרו בזה. כן. אבל זה עוזר המון. המדיה, הקלות הזאת שאפשר להגיע למידע, כן. גם ברשת וגם בגוגל, אנחנו איסוף מידע היום הוא מאוד קל יחסית. בעצם הכל יושב על איזשהו שרת, אבל תכף גם נשמע מיפית איך בעצם אפשר... מחטטים גם בפחי זבל? או שגמרנו עם זה? לא, בהחלט. בפחי זבל יש המון מידע. המון מידע ונעזרים בזה. למשל. למשל? כן. אנשים שזורקים את ה... פירוט בנק שלהם, בלי לגרוס, ויש שם הרבה פרטים, וככה בעצם אנחנו אוספים מידע לצורך חקירות כלכליות, באיזה חשבונות בנק הוא משתמש, אפילו אפשר לדעת כמה כסף יש לו שם. כי אנשים פשוט לא חושבים על הדברים האלה. נכון. ולפני שתספר לנו מה אתה עושה וכל זה, סתם מעניין אותי למה האדם פשוט בוחר להיכנס לתוך מקצוע כזה, כי זה די, באמת חיים בצללית. אתה כאילו צללית
בתוך העבודה שלך, ויש בזה קושי מטורף, וזו עבודה מורכבת, וזו עבודה אמוציונלית מאוד לפעמים, בעיקר כשזה בין בני זוג. מה הניע אותך לעבוד בזה? כל אחד יש לו את המניעים שלו, ויכול להיות נכון, כאילו... נכון, נכון. אם את שואלת אותי, או מה מניע חוקר, לעשות, חוקר פרטי לעשות את זה? כן, אותך, כי אתה הולך לספר לנו עוד מעט חוויות. אותי, זה... תראי, כבר בתיכון הדביקו לי כל מיני שמות של חושחש הבלש ושרלוק הומס, כי באמת ראו בי תכונות אופי שאין באנשים. זאת אומרת, יש, אבל לא חדים כמו... אם זה הסתכלות רחבה יותר על דברים, אם זה להתמקד בדברים הקטנים, אם זה באמת... יש לי זיכרון צילומי פנומנלי. זה ממש להיכנס לתוך חיים של אנשים, בתוך כל מה שהם הכי מנסים להסתיר גם, זה... לא, אם הם מנסים להסתיר, אני לא אהיה שם. כי אסור לי לחדור לפרטיות על מנת לחשוף דברים. אבל אנשים שלא מנסים להסתיר, והמידע פשוט צף שם, אני פשוט אוסף אותו. טוב, אולי באמת תיתן לנו דוגמה מהדבר שהכי מעניין את כולם, שזה חקירה של בגידות. בוגדים, בוגדות. מי בוגד יותר, נשים או גברים? זו שאלה שתמיד שואלים אותי כשאומרים אני חוקר פרטי, אז זה ישר, זו השאלה הראשונה שאני נשאל. אני לא יכול לענות עליה, כי אין על זה באמת איזשהו סקר מפורסם או משהו. אני כן יכול להגיד שמ-15 שנות עבודתי בתחום, יותר הועסקתי על ידי גברים שביקשו לעקוב אחרי אנשים. אובססיביים, אה? לא, זה לא עניין של אובססיה. זה מפתיע, זה נתון מפתיע. שגברים יותר ביקשו מאשר... כי יש להם יותר מה להפסיד. זאת אומרת, כבר החלטתם להחלטה? כבר החלטתם שאתם הולכים לגירושים? לגבר יש יותר מה להפסיד. אם זה מזונות אישה, מזונות ילדים, אני לא מדבר על זה, כי בכל מקרה מגיע לילדים מזונות ילדים, אבל זה מזונות אישה. פתאום איכות החיים שלה יורדת. מהפן הזה של הכתובה והדינים והדת וכל זה. כן. ואם הבעל הוא גם סרבן גט, אז יש לו הרבה יותר מה להפסיד מאשר לאישה, אז לרוב גברים הם... אז תן לנו דוגמה של איזה חקירת בגידה ככה עסיסית. איזה גבר בוגדני משהו. דווקא גבר? אבל נלך על גבר. אנחנו גם ניקח נשמע גם את הצד השני. תתחיל אז עם נשים. אנחנו... נכון שגברים בוגדים, אבל... אם צהוב, אז צהוב עד הסוף. כן, גם אישה וגם גבר. שנדע איזה סוגי בגידות חוקרים ואיך. היום נשים יותר בוגדות מגברים, נראה לי. באמת, באמת, כאילו. אז אני ככה ביום יום שאני שומעת וחיה. בוא, נשמע איך אתה עושה את החקירות. שנדע מה מותר ומה אסור כחוקר פרטי. לצלם אותם בתוך המיטה לא בדיוק מותר לך, זה ברור. זה לא בדיוק, איך אתה מוכיח את זה בבית משפט? אז איך אתה מוכיח, במיוחד אצל הרבנים, שהייתה בגידה? תראי, אנחנו מנסים לתפוס כמה שיותר פריימים ותמונות וסרטים במרחב הציבורי. במרחב הציבורי מותר לנו לצלם אותם. אם זה הליכה יד ביד, נשיקות, חיבוקים, מה שהם עושים. במרחב הציבורי, מה זה מרחב ציבורי? מרחב ציבורי זה יכול להיות פארק, זה יכול להיות גן, זה יכול להיות קניון, זה יכול להיות בית קפה. כל מקום ברכב? שיש, יפה. הם יכולים גם להתבודד ברכב בפארק. אבל אם הם חונים לבד בפינה, והפינה חשוכה, אני לא יכול להשתמש באמצעים עם אינפרה אדום, על מנת להיכנס בזום לתוך האוטו שלהם, הרי הם לא ציפו את זה. ציפייה לפרטיות. הם ציפו לפרטיות, ובשביל זה הם התבודדו שם, אסור לי לצלם שם. אני יכול לצלם מרחוק את האוטו, ויהיה לי בינגו אם במקרה הם יצאו מהאוטו, ויעשו מה שיעשו מחוץ לאוטו. אפילו שהם סיימו לעשות את מה שהם עשו באוטו, והם יוצאים להתלבש מחוץ לאוטו, ולהתנשק, אז מבחינת בית דין רבנים, קודם כל אסור להם להסתגר לבד באוטו, אם הם בעל לרשה של מישהו אחר. חשש ייחוד, כן. כן. גם אם אני מצלם זוג שנכנס לבית מלון, מגיע לקבלה, ואני נמצא על ידם בקבלה, ואני מסריט אותם נרשמים, ועולים לחדר, ואני עולה איתם במעלית, אני יכול לצלם אותם עד הרגע שהם נכנסים לחדר. ולבית דין רבני זה מספיק. כן. אבל שוב, בית דין רבני יכול גם לשלוח אותם אחר כך לשלום בית.
אני צריך להוכיח פה רומן. כן. מתמשך. לא מספיק מידע חד פעמית. ויש עם זה, אני לא אגיד בעיה, כי אנחנו כן מכוונים את הלקוחות שלנו ואת המבקשים. לספר ולתת כמה שיותר מידע על מנת שנוכל לצמצם את, את שעות המעקב ולפגוע בול איפה שצריך, ולא סתם סחבת כזאת של לשבת מהבוקר ועד הערב ומה יהיה. אז בוא תן לנו ככה דוגמה עסיסית של גבר שהאישה הזמינה את החקירה, אם בעלה בוגד בה או לא, מה... אוקיי. איפה תפסת אותו? אישה שחשדה בבעלה, בעצם מההיסטוריה של הגלישה שלו בגוגל. אז ידענו פחות או יותר במה מדובר. מה, הוא לא ידע למחוק היסטוריה? את רואה? אבל הכל יושב על איזשהו שרת בסופו של דבר. אנחנו חושבים שאנחנו חסינים, אבל הכל חשוף, אוקיי. אני לא נכנסתי לזה, פשוט יש לה כניסה לאותו מחשב בבית. אז היה אבל. כן. ממש. ובעצם באנו לאשש את החשדות שלה, ועקבנו אחריו שלושה ימים. לא ימים עוקבים. כמובן שקיבלנו ממנה מרב המידע על מנת לדעת מתי לשבת עליו. אין צורך לשבת עליו מתחילת יום העבודה שלו, כי אנחנו יודעים במה מדובר, איפה הבגידה מתרחשת ומה קורה שם. ובעצם בשלושה ימים מעקב תפסנו אותו שלוש פעמים, פשוט מגיע למחנה עיסוי, במחנה עיסוי אני נכנסתי מיד אחריו. כלקוח. כלקוח, נכנסתי אחריו. ככל הנראה מהבושה, הוא לא מסתובב לראות מי הולך אחריו ונכנס אחריו. כן. נכנסתי אחריו, גברת במערומיה ככה פתחה לנו את הדלת, הובילה אותו לחדר, הובילה אותי לחדר, ואני עומד מחכה בחדר. אני לא יכול לצלם את מה שקורה אצלו בחדר. ברור. ברור. אני כן. גם לא יכול להיכנס כאילו בטעות ולצלם את מה שקורה אצלו. איך אתה עושה לא את המעקב? לבד או שיש לך... אנחנו תמיד עובדים בצוותים. לקוח משלם את מרב כספו, ואנחנו לא לוקחים פה סיכונים, ואנחנו עושים את זה רק על פי החוק. אנחנו לא משתמשים בציוד. אני לפחות לא משתמש בציוד. את יודעת, לקוחות אומרים לי, תדביק GPS. אני לא עושה את הדברים האלה, זה לא חוקי. לא, זה הפרה של הפרטיות, זה המעקב. זה הפרה של הפרטיות, זה מעקב באמצעות מכשיר, זה רשום בחוק, זה אסור. כן, כן. טוב, תשים הקלטה באוטו. גם אסור, חוק האזנות סתר. לגמרי. אז אנחנו משתמשים בצוותים של מעקבים. זה יכול להיות רכב ורכב, זה יכול להיות רכב, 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 זה יכול להיות רכב ואופנוען, וזה על מנת להקל את העבודה ולא לאבד את האובייקט, ותמיד לדעת לפרוק בזמן, ופתאום הוא עוצר וחונה בצד והולך, ואז מה עושים? ישר פורקים אחריו. זה אף פעם לא לבד. אין דבר כזה חוקר עובד לבד. מקרים בודדים לגמרי, זה תצפית, אתה יכול לשבת שעות בתצפית ולתצפית לגבי עסק של מתחרה ולצלם מי נכנס מי יוצא בשביל לעשות העבודה למתחרה. אבל במקרים כאלה של מעקבים אחרי אובייקט, אתה לא עושה את זה לבד, אתה עושה את זה בצוותים. ואתם במקרה... עושים עבודת דיבוב? כאילו בעת שאתה מתחזה, אני לא יודעת אם זה קורה, כי הרי יש באמת סומסטאז ענת סתר, אז האם... קודם כל בואי נשמיט את המילה מתחזה. אין פה התחזות, גם התחזות היא אסורה בחוק. ברור. נניח מה התכוונה, אתם שולחים איזה בחורה חוקרת להתחיל עם הבעל, ככה ליזום איזה סיטואציה של... אז זה סיפור עסיסי מהסרטים. זה לא מתקבל בשום מקום. זאת אומרת, את לא יכולה... לדובב אותו למשהו. כן, את לא יכולה... להדיח אותו למשהו, סליחה. יפה, את לא יכולה לגרום לו לעשות משהו... כמו בתיקי ביטוח, למשל. כן. שפעם היו חוקרים, אני מדבר על פעם, אוקיי? אני לא מדבר על החוקרים של היום, היום אני מכיר את רובם וחוקרים מצוינים. החוקר היה זורק שטר על הרצפה על מנת לתפוס את תובעה של חברת ביטוח, להתכופף להרים את השטר. אסור לעשות את הדברים האלה. גם בהתחזות וגם בדיבוב, אנחנו לא שולחים בחורה שתתחיל עם הגבר על מנת להוכיח לאשתו שהוא בוגד בה. אבל כמו במקרה הזה שסיפרתי למשל באותו בית עיסוי, אני כן נכנסתי אחריו. מכיוון שאני לא יכול לצלם מה שקורה בתוך החדר, אני כן נכנס על מנת להבין מה קורה שם. ואז נכנסת אליי בחורה לחדר, ובחדר יש מיטה, ויש שידה עם אמצעי מניעה, וכל מיני שמנים כאלה ואחרים, והכל מצולם בזמן שאני לבד שם.
כשהגברת נכנסת, אני מכניס את המצלמה הנסתרת לכיס, יש רק שמה, כל עוד אני שותף בשיחה איתה, אני יכול להקליט את השיחה. כן. ובעצם היא אומרת לי, מה היא תעשה לי וכמה זה יעלה לי. וברור שבדיוק מהבני יקבל הקלטה כזאת, ולא מדובר פה בעיסוי... אבל איך המידע הזה בעצם... מה אתה לוקח מפה אחרי זה ומציג לאישה של אותו גבר? הרי לא צילמת אותו. שלושה ימים של מעקב, שהוא בעצם, קודם כל הוא אומר לה... צילמת אותו אולי בכניסה, נכנס, יפה. נכנס, קודם כל הוא אומר לה שהוא עדיין, היא מדברת איתו בטלפון, והוא אומר לה, אני בעבודה. אז היא מתקשרת אליי ואני אומר לה, תקשיבי, הוא לא בעבודה, הוא כבר שעה נמצא בתוך מכון ניסוי. אז אנחנו עוקבים אחריו, אני נכנס איתו למכון הניסוי, אני מדובב את אותה גברת שעושה שם את מה שהיא עושה, אני מקבל את הממצאים האלה, אני יוצא משם, פשפשתי בכיסים, אמרתי הכסף באוטו וירדתי, וחיכינו שהוא יצא. 40 דקות שהוא יוצא. ואז הדוח בעצם, ההקלטות האלה, הם קבילות בבית משפט, ואתה מציג אותם לשופט. נכון, זה שלושה ימים, של שלוש פעמים שהוא עושה את זה, זה משהו שהוא רוטינה אצלו, וזה לא משהו שהוא חד פעמי. ויכול מאוד להיות שבית הדין הרבני, תראה, אני לא שופט, גם בית דין רבני הוא לא, זה סוג של זה, אבל הם יחליטו מה לעשות עם זה. כן. במקרה הזה הם לא הלכו לגירושים, כנראה שלשלום בית, אבל יש הרבה עניין של דיבוב בחקירות סמויות. כן. זה נקרא חקירת תחת ציפור כיסוי. אנחנו עושים את הדברים האלה על מנת להשיג מידע לגבי חקירות כלכליות, חקירות על מתחרים. שנייה, אנחנו עדיין עם הבגידות. כן, מה, עכשיו אוקיי. בוא תעתה לנו דוגמה של אישה שנתפסה בוגדת, שיש שוויון, שלא יגידו שרק גברים בוגדים. אוקיי. אני צריך להיזכר במשהו. לגמרי, אני רוצה בוגדות. האיש עסקים. אמרת לי משהו על איש עסקים. תראי, הרבה עם שעסקים, כן? לא, שישב באשתו וישבתם עליה שבוע. אז יפה. איש עסקים שבעצם לא עובד בארץ, נמצא הרבה בחול, והוא יודע על מה אהב. והוא אומר לי, חן, אני צריך לדעת. אני לא אלך עם זה לבית משפט, אבל אני צריך לדעת. ואני כמעט בטוח שאני יודע מי זה, אני רוצה לדעת איפה הם עושים את זה ואיך הם עושים את זה. וכאילו, באיזשהו מקום זה גם קצת חטטנות של הבעל. כן. זה בסדר, זה שלו. אוקיי. מה, האישה היא שלו? לא. הבעיה היא שלו. הבעיה היא שלו. הוא צריך את זה כדי לא לשלם לכתובה, נו. במקרה אולי שלו... אולי זה קנאה ואובססיביות. וגם אישה בוגדת לא מגיעה לכתובה. במקרה נכון. שלו היא גם לא עובדת, אז היא חיה על חשבונו, והוא לא רוצה לשלם פה מזונות אישה, כן. כי הוא בעל עסקים עם הרבה מאוד כסף. הוא רוצה לחסוך מעצמו את זה. או גם סתם מקנאה, זה גם מניע לבוא אליך ולבקש חקירה, נכון? אני לא חושב שזה מקנאה, כי יש לו הרבה מה להפסיד. הוא כן רוצה לתפוס את הבוגדת, היא יושבת כל היום בבית, היא עושה את מה שהיא עושה, הילדים כבר גדולים כבר לא גרים בבית, והיא הולכת ו... אוקיי. רואה בזדות זרים, מה שנקרא. עקבנו אחרי השבוע שלם, הוא ידע שיש לה מאהב, מה שהוא לא ידע שיש לה שלושה מאהבים, זה אותו שבוע. וזה היה מעניין, גם אנחנו הופתענו. אנחנו לא במקצוע הנכון, אין ספק. גם אנחנו הופתענו. אוקיי. וואו, זה... צעירים, מבוגרים, או שהיו כל מיני גילאים. האמת ש... אימא, היא בת כמה היא? כאילו שהיא מחזיקה שלושה מאהבים. בסביבות גיל ה-50. אוקיי. בטח פגז נראית. נראית טוב. ברור. מאוד שומרת על עצמה. אבל כן... זה קורה, זה קורה. יש הרבה סיפורים על אישה שבגדה עם אישה. שבגדה בבעלה עם אישה, וגם גבר שלא מוכן להודות שהוא יוצא מהארון, והוא עושה את זה עם גברים. זה קורה, יש הרבה סיפורים כאלה. אתה לא מרגיש... מה זה סיפורים? זה מקרים שאני... אתה לא מרגיש לפעמים שאתה ככה נכנס לחיים של אנשים, מגלה עליהם דברים אישיים, אתה לא מרגיש לפעמים בעיות מצפון? זו הייתה השאלה הבאה שרציתי. איך בכלל מביאים להם את המוצר הסופי הזה? איך בכלל מביאים לבן אדם? איך מעמידים לו את כל האמת הזאת בפרצוף? אנשים אולי חושבים אחרת, אבל גם לנו יש רגשות. זאת אומרת, גם אנחנו רגישים בדברים האלה, וצריך לדעת איך לגשת, ואיך להראות את זה, ואיך להציג את זה.
ובואי, תשבי, ואני אראה לך, ו... זה מעמד... זה לא פשוט. לא. זה לא פשוט, הרבה אתה צריך להיות גם פסיכולוג. גם לפני שאתה מקבל את התיק, וגם אחרי שאתה מביא את הממצאים. זה לא קל בכלל, אבל... אנחנו משתדלים לנתק את הרגש, אבל כן להראות אותו, זאת אומרת. טוב, כי בן אדם משלם, בשביל להניח ודאות, אם זה, אם הוא חושד במשהו. תראי, אנחנו עובדים, אנחנו, העיסוק שלנו הוא חקר האמת. אני לא יכול להיות רגיש מדי למה שהאישה מבקשת, או למה שהאישה חושדת, כי סך הכל אני מביא את חקר האמת. אם היא בוכה לי שהגבר בוגד בה ואני צריך למצוא את זה ותעשה כל דבר, תביא לו חוקרת בכיסוי אנחנו לא עושים את הדברים האלה. זאת אומרת, אני מביא את חקר האמת. מה שקורה זה בשטח, זה מה שאני אביא לך. קרו מקרים שאנחנו עוקבים אחרי אישה ופשוט מתברר שהלקוח הוא פשוט אובססיבי, לא קורה שם כלום. זה מה שאמרתי קודם, המניע הוא בכלל... גם במהלך המעקב, את לא רואה בשפת גוף שלה שהיא אחת שבוגדת. עכשיו, איזה שפת גוף יש לה אחת שבוגדת? נכון, איזה? זה כבר הסודות מקצוע שלך. לא, זה שפת גוף מה זה שפת גוף של אחת שחושדים שהיא בוגדת? לא, אני אגיד לך, אז זהו. אז קודם כל שהיא יוצאת מהבית, הדבר הראשון שהיא עושה זה להדליק את הטלפון ולעשות טלפון ולדבר כל הדרך בטלפון. אבל כולם עושים את זה. אבל כולם עושים את זה. נכון, נכון, נכון. רגע. וכל הזמן להתכתב וכל הזמן זה ולעצור בצד ולעשות כל מיני... כאילו להגיע לאיזושהי נקודה ופתאום לעזוב אותה וללכת לנקודה אחרת וכש... לפני שאת נכנסת לאוטו, את מסובבת את הראש, את בודקת מי בסביבה שלך, לפני שאת... נכון, זה ניואנסים של... כשאת יוצאת מהאוטו. זה ניואנסים של חשדנות. זה משהו... בעיקר לפני מפגש, הרבה אנשים שבוגדים, נוטים לעשות את הדברים האלה. זה אינסטינקט כבר אצלהם. פשוט להסתכל, לראות שאף אחד לא עוקב אחריהם. אפילו שהם לא חושדים שמישהו עוקב אחריהם, הם פשוט עושים את זה. זה אינסטינקט. ואישה שעקבנו אחריה שבועיים שלמים. היא פשוט דוח במטרה שלה. אם היא נוסעת לקניות, היא נוסעת לקניות, היא נכנסת לסופר, לוקחת עגלה, נכנסת, לא מסתכלת ימינה ושמאלה, לא מחפשת שום דבר, לא מדברת בטלפון עם איזה גבר ולא. אין שום דבר בשפת גוף שלה שמשדר שהיא לא אשת איש. אוקיי. בסדר, מה? מרתק. אז בוא תספר לנו גם קצת על מעילות וחקירות אחרות שאתה עושה. כלומר, לא הכל בוגדים בוגדות במדינה, יש עוד כמה... בהחלט, בהחלט. כשאנשים שומעים חוקר פרטי ישר בגידות, אז זה לא... זה הכי מעניין. זה הכי מעניין כי זה הכי צהוב. אבל הרבה עבודה, הרבה עבודה זה בעצם כל מה שקשור בדיני עבודה. עובד מעביד. אוקיי, אם עובד... גם שם זה נכנס, אוקיי. בטח. הרבה חברות שהן שלמות הרבה כסף על פיצויים, על פיתורים כדין, אבל מה קורה כשהעובד הוא סורח או מועל בחברה, בכספי החברה, או אפילו בשעות העבודה? זאת אומרת, עובד שיצא עכשיו לחופשת מחלה ל-20 יום, בגלל איזו תאונה וחבש את היד, ואז... אבל בשביל זה לקחת חקירה פרטית? כי יש איזשהו חשד כלשהו. יש חשד כלשהו, יש חשד קודם, בכל חברה כזאת צריך להיות איזשהו קבעת שיעשה את השיעורי בית האלה. וחוקר פרטי בעצם עוקב אחרי העובד בשעות העבודה כשהוא בעצם בחופשת מחלה. אוקיי. ומה הוא עושה? הוא עובד במקום אחר. אה. או שהוא עובד אצל מתחרה, או שהוא עובד עצמאי בשחור, נקרא לזה בשפה שכולם מכירים, באותו תחום אפילו. זאת אומרת, יש פה גם ניגוד אינטרסים עם המעסיק שלו. ופה הוא בעצם יכול לפטר אותו עם שימוע, בלי פיצויים וכל מה שמגיע לו בחוק. סוג של מילה. זה מותר? כן. תשמעי, אם יש הפרת אמונים רצינית, אם יש מילה, אם יש... כן, אז לא, פיצויי פיטורים זה לא אוטומטי. זה לא אוטומטי, ממש לא. בחברות פרטיות לא, זה לא שירות המדינה. אבל בואו תספר לנו מקרים שלמשל, האם אתה עובד מה שנקרא undercover, בתחת זהות בדויה, מזדהה בזהות בדויה כדי לגלות איזושהי גניבה, מעילה בחברה? תראי,
מעילה בחברה, אנחנו לא יכולים להשתמש בזהות בדויה, כי אני לא הולך ומדפיס עכשיו תעודת זהות מזויפת. אני משתמש בזהות שלי, כמובן שאני מסיר את כל מה שקשור אליי במדיה, אם זה בגוגל תמונות, אם זה בפייסבוק, ופותח פייסבוק חדש עם אותו שם, אבל תמונות ככה לא יותר מדי של משפחה וכאלה. רגע, זה חברה שמעסיקה אותך? הבעלים של החברה, הבעלים של החברה פנה אליי ואמר לי, יש לי הרבה גנבות בחברה. אוקיי. ולא בכל מקום יש לי גישה למצלמות. הגנבות קורות בשירותים, הגנבות קורות במקומות שאני לא יכול לשים מצלמות. איך עושים את זה? אז אמרתי לו, תכניס עובד סמוי. ובעצם אני נכנסתי שם תקופה מאוד ארוכה, מעל לחצי שנה, שאני עובד כשכיר, אצלו. כן. הוא בנה לי את קורות החיים. גם במשאבי אנוש לא ידעו שאני סמוי. קיבלתי בעצם מזכורת, עבדתי מעל חצי שנה בחברה, התיידדתי עם העובדים ועבדתי ביחד איתם, ואחר הצהריים נפגשנו, ועד שהם הכניסו אותי לקליקה, לקח זמן. עבודה תחת כיסוי דורשת זמן. בטח. אין מה לעשות, חייבים להתחבר. ליצור אמון גם אצל הסביבה, בטח. ליצור אמון, ולקח להם זמן להכניס אותי לקליקה בלי שאני ביקשתי. לא יזמתי שום דבר, אסור לי ליזום. והם בעצם הכניסו אותי לקליקה, ולמדו אותי איך הם עושים, איך הם גונבים, איך הם לוקחים, איך הם נעזרים בספקים חיצוניים שמגיעים לחברה וגונבים ביחד איתם, ואיך הם נותנים להם יותר חומר, ובעצם ככה לוקחים מהם גם כסף. ואז אני נכנס איתם, גונב ביחד איתם, ממש מבצע איתם את העבירה. וואו. הכל בידיעת הבעלים של החברה שהעסיק אותי. והוא מקבל דוחות עם הסרטות והקלטות, כמובן הקלטות שאני שותף בהן כמובן. כן, מאוד. ואז הוא גם מפטר אותי יחד עם כולם. על מנת לא לחשוף. מה גונבים למשל? נניח במקרה הזה, מה עובד? מה, ציוד? זה יכול להיות ציוד, זה יכול להיות ציוד רפואי, אם זה מחסני לוגיסטיקה של חברות כאלה ואחרות. כל מה שקשור בציוד רפואי, זה יכול להיות אפילו חברה של משקעות. כן. יש, אני לא אקרא לזה קומבינות, אבל יש גנבות, ואנחנו באים לעזור למעסיקים בכל מה שקשור בצמצום פחת. וגילוי של גנבות כאלה. חשוב להגיד פה במישור המשפטי שחל פה, יש פה חוק הגנת הפרטיות, אבל יש גם מה שנקרא חוק איסור האזנות סתר. מה זה אומר? אם חוקר נוכח בשיחה, כלומר משתתף בשיחה, נניח שהוא מועסק באותה חברה ועובד שם כדי לגלות מיילות, ומבלה עם אותם עובדים חשודים, אז כשהוא מבלה איתם, והוא מקליט אותם בסתר, תוך כדי שיחה עמם, נניח הם עושים על האש בערב, ביחד כולם, כן. אז זה לא נקרא הזנת סתר. אבל אסור לו למשל להפעיל את מכשיר ההקלטה, אם הוא לא שותף בשיחה, ונניח הוא יושב בחדר אוכל של החברה, שולחן ליד, והם יושבים בשולחן אחר, והוא מקליט את שיחתם. זה אסור לו. אסור לו, כי זאת האזנת סתר, היא לא קבילה בבית משפט, אז זה לא יעזור אם הוא יעשה את זה. כן. הוא גם עובר על החוק, וגם אי אפשר להשתמש בזה מבחינה משפטית. מה שכן אפשר להשתמש זה למשל לצלם דברים ברשות הרבים, אז לצלם בסתר אפשר, כל עוד זה ברשות הרבים, הם יושבים באיזשהו מקום ציבורי ומצלמים אותם. אז זה משהו שמותר. אז הניואנסים האלה, שוב, צריך להבחן בין, נקרא לזה, זה לא חן, לא אתה. מתי זה לגיטימי ומתי זה לא... בדיוק, כי אולי יש חוקרים שהם קצת עבריינים ועושים דברים, אבל גם אם מישהו יעשה דבר כזה, לא יוכלו להשתמש בזה בבית משפט. אז הלקוח לא מקבל מוצר, הוא צריך לקבל מוצר קביל, נכון? זה לאו דווקא חוקרים עבריינים. אני צוחקת. כן, לא. זה פשוט עניין של יכול מאוד להיות של... לא מקצועי. חוסר תשומת לב, או לפרטים הקטנים, חוקר פרטי יכול לשים עליו את המכשיר, ואם הוא מציק לו בכיס, אז הוא שם את זה מתחת לכיסא, ואז אחרי כמה דקות הוא צריך שירותים. והוא משאיר אותו. והוא משאיר אותו. הוא לא יכול להשתמש בזה. הוא לא יכול להשתמש בזה, כי הם ממשיכים לדבר. הם יכולים לדבר על המאחורי הגב, או לדבר על דברים שהוא לא שותף בהם. כן. וזו האזנת סתר. וזה לא קביל. זה לא קביל. ואם זה לא קביל, אז מה זה עוזר לנו? לא רק שזה לא קביל, אם אתה הגשת את זה לבית משפט, אתה עלול להיחשף לתביעה
או לקובלנה משמעתית. או לקובלנה. אז גם כאן חשוב לומר שיש חוקרים פרטיים, שלמעשה מסדיר את הליכי הרישיון, כמו שכן סיפר לנו, צריך רישיון של משרד המשפטים, צריך התמחות, פרקטיקה. יש תנאים לקבלת כל התהליך הזה בכלל. קודם כל, שאין לך איזשהו עבר פלילי. התקבלת מבחינת התנאים במשרד המשפטים, אתה מתחיל את התהליך, שזה 3 שנים התמחות, נכון? 3 שנים של התמחות במשרד חקירות. צריך להיות שכיר שם, לקבל מספיק עבודה על מנת... כל 30 יום אתה מדווח למשרד המשפטים על ידי בעל המשרד שאתה מועסק אצלו, ואתה עובד רק אצלו. אתה מקבל רק ממנו עבודה כמתמחה. אחרי 3 שנים, כבר במהלך 3 שנים, אחרי 1.5 שנה הראשונות, אתה יכול לגשת למבחן של משרד המשפטים, של אתיקה, דיני הראיות, כל מה שקשור בעניין הזה, חוקרים פרטיים. אתה עובר את המבחן, סיימת 3 שנים התמחות, אתה מקבל רישיון חוקר פרטי. אבל החוק הזה, חוק חוקרים פרטיים, הוא מסדיר לא רק את הדרכים שבהם החוקר מותר לו לפעול, גם את חובות הנאמנות שלו לקוח, גם את, במקרים מסוימים, את החובה שלו לדווח, אם זו חקירה פלילית, אם הוא מגלה פתאום משהו פלילי, וגם את האתיקה המשמעתית שלהם. כלומר, אם חוקר פרטי פעל שלא כדין, בניגוד לתקנון של החוקרים הפרטיים, אז אפשר להעמיד אותו לדין משמעתי, להגיש נגדו קובלנה, לשלול אותו רישיון. כלומר, זה מאוד מאוד מסודר, ומשרד המשפטים הוא בעצם הגוף שמסדיר את הרישוי, ויש להם בדין משמעתי. יש ועדה במשרד המשפטים שקשורה בוועדה של... משמעת. נכון. שבנויה ממש משופטים ועורכי דין ו... ממש ועדה שבנויה להתעסק בחוקרים הפרטיים. כמו של לשכת עורכי הדין. לעניין רישיון החוקר, סיימת 3 שנים התמחות, קיבלת את הרישיון אחרי מבחן, אתה חוקר פרטי. אתה עדיין לא יכול לקבל עבודה מכל אדם. אתה יכול לקבל עבודה רק ממשרדי חקירות. אוקיי. אוקיי? אחרי 3 שנים התמחות ורישיון חוקר פרטי, אתה יכול לקבל עבודה רק ממשרדי חקירות. אתה עובד כפרילנס או כשכיר, as you want, בתקופה של 5 שנים נוספות. רק אחרי 5 שנים נוספות, עם רישיון, אתה יכול להגיש בקשה למשרד המשפטים, להיות, לקבל רישיון של ניהול משרד חקירות. רק אז, קיבלת את הרישיון הזה, הוא תקף, אתה יכול לתת שירות לכל. אוקיי, אני רוצה לשאול יפית, בעניין של ראיות, אז שנעשה רגע איזשהו סדר, כי ראיות שהושגו, הצילומים, אמרנו, אם זה בעצם, הצילומים בעצם, אם זה נעשה לפי חוק הגנת הפרטיות, זאת אומרת, זה קביל. אבל שוב, צריך לדעת ללכת בין הטיפות, בדיוק, כי כמו שכן אמר, זה לא ברור כל כך. אם יש זוג שהוא הלך לרכב והיה באיזה חניון, אז יש להם ציפייה לפרטיות, כמו שכן אמר. אי אפשר להפר את הציפייה לפרטיות, גם אם לכאורה זה מקום ציבורי, משום שבכל זאת היו בתוך הרכב. אז אי אפשר להשתמש בכלים לצלם מה שקורה ברכב. מחכים בשקט, שיצאו החוצה, ואולי יתנשקו בחוץ ויתגפפו בחוץ. אז זה מה שנקרא ללכת בין הגבולות של חוק הגנת הפרטיות, גם כשמצלמים מישהו במקום שהוא לכאורה מקום ציבורי. ברכב, ביער, זה, אבל במקום זה... ציבורי יש גם את הציפייה שמישהו יראה אתכם כזה מקום כן, ציבורי. כן, אבל אם החלונות סגורים ולא, וקצת חשוך, אז אתה לא תשתמש בציוד מיוחד שיש אולי בסרטים, גם אם זה קיים במציאות. אני אצטרך להשתמש בראיית לילה כן. כדי לראות מה הם עושים בתוך האוטו, זה אסור. זה לא קביל. אפילו אם הלקוח יגיד לי... עזוב עכשיו את הבית משפט, אני רוצה לראות מה הם עושים, אני רוצה לדעת, תביא לי את זה. זה עדיין עבירה פלילית, זאת עבירה פלילית. זה חדירה לפרטיות. זה עבירה פלילית, ומעבר לזה שזה לא קביל, אבל זה חדירה לפרטיות, וחוקר פרטי לא יכול לעבור על החוק כדי לרצות את הלקוח. לא, לא, ברור. עכשיו, קנה לי מאזנות סתר, גם אם הלקוח רוצה את זה לדרכים, לצרכים שלו ולא לבית משפט, אז חוקר פרטי עובר על החוק אם הוא יעשה הזנת סתר, וכבר היו חוקרים פרטיים, ויש מקרים ידועים, שישבו גם בכלא על הזנות סתר, ויש כתבי אישום פליליים נגד חוקרים פרטיים שביצעו הזנות סתר בניגוד לחוק. תזבי משמעתי, יש גם פלילי. נכון. בעבר היה יותר, עכשיו כבר למדו קצת להיזהר, אחרי שכמה התחילו לשבת, ו... כן, תראי, ההליך שדיברתי עליו זה 8 שנים עד שאתה מתחיל לקצור פירות מהעסק הזה. ובאמת ליהנות מלתת שירות לכל ולהראות בעצם מה אתה שווה. למה לעשות דברים כאלה?
גם אם לקוח אומר לי, אני רוצה לראות תמונה שהם עושים את זה, ותביא לי, ואני לא אביא לך. אתה רוצה את התיק הזה לבית משפט? אני אבנה לך תיק לבית משפט עם כל הראיות שמוסמכות להגיע לבית משפט. אני לא אסכן את הרישיון שלי, ומעבר לזה, אני עלול לחשף לתיק פלילי, ואני סיימתי את כל מה שהשקעתי בו כל השנים. מה לגבי עדות? אני למשל לא יצא לי להיות בשום הליך משפטי שבו הוזמן חוקר פרטי למתן עדות. יפית, מה לגבי עדות? בוודאי, אבל תספר לנו, זה קורה לך כל יום יומיים שאתה מעיד. לא, לא כל יום יומיים. אבל מזמינים אותך. המון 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 הייתי בבתי משפט, אם זה בתחום הביטוח, מעקבי ביטוח, חקירות ביטוח, ואם זה בתחום בית דין רבני, בית דין המשפחה. אני מגיע עם תיק הראיות, כמובן לאחר שהוא הוגש לבית בית המשפט כדין על ידי עורך הדין עם תצהיר שאני עשיתי את העבודה, או חוקר מטעמי, חוקר מטעמי שעושה את העבודה, הוא זה שיגיע להציג את הראיות, כי הוא השיג אותם. אוקיי, וזה חייב להיות חוקר פרטי ולא מתמחה. ברור. לא, זה יכול להיות מתמחה. יש פסיקה אבל די חדשה שאם המתמחה עשה את העבודה הוא לא יכול להעיד. יש פסיקה על זה, דרך אגב. באמת? אני בתור מתמחה עדתי המון. כן, אבל תדע לך שיש פסק דין כזה. יש פסק דין כזה שאמרו שמי שמתמחה לא יבוא לעשות, להציג את העבודה. חדשה אפילו לי. כי כנראה שעורכי הדין במקרה שלך לא עשו את העבודה שלהם כמו שצריך, אבל עורך דין שרוצה לפסול חוקר פרטי, שואל אותו מי עשה את זה, המתמחה במשרד? כן, הלך על החקירה. אז נכון, עורכי דין הנקדים יעמידו אותך על הדוכן עם הראיות שלך, אחרי שראינו את הסרט בבית המשפט, באולם, ואחרי שראינו תמונות ודוח החקירה, העורך דין הנגדי יקבל את הדוח אליו, ינסו לטעון לאיזשהו פגם בהליך של השגת המידע. כן, ינסה לפגוע בראיות. איך הוא עושה את זה? הוא מעלה אותך לדוכן, והתחיל לתחקר אותך לגבי איך השגת את הראיות האלה. האם משהו שם לא היה חוקי, ואיך עשית את זה? ופה אפשר באמת, על ניואנסים קטנים, להפיל את הראיה. נכון. למשל, אם לא אתה ביצעת את ההקלטה, אם לא אתה ביצעת את הצילום, אתה לא יכול איזה קבילות. אפילו אם הוא יביא מומחה לבית משפט שיגיד, ההקלטה הזאת שונתה? כן, בדיוק. או הסרט הזה, משהו בו, עריכה, נכון. משהו בו נערך, הוא יכול להפיל את כל, את כל הראיה. אבל יש דרכים לדעת אם נגעו בחומר או לא. יש מומחים שהם עוסקים בדבר, ועורך דין נגדי ינסה לתקוע לך שאלות על מנת להכשיל אותך, ואם המתמחה עשה את העבודה, אני לא אומר שהוא לא עשה עבודה טובה, אבל על הדוכן הוא לא מספיק, כנראה לא מספיק יהיה טוב על מנת להשמיש את ה... שוב, הרבה מתמחים מאוד טובים שאני מכיר, עושים את העבודה מצוין, אבל עורך דין מפולפל יכול... עורך דין שמכיר טוב את הניואנסים הקטנים האלה, יכול להפיל. הניואנסים זה האופן שבו הוצגו הראיות. גם אני בעדויות הראשונות שלי כמתמחה גמגמתי המון. פתאום לראות עורך דין שתוקף אותי על הדוכן, רגע, שנייה, מה? לקרוא איפה אני נמצא. אבל זה לא מצליח. והיום כשאתה כבר עם ותק ועורך דין מנסה להפיל את הראייה, אני אומר לו, תקשיב, בוא תראה, 15 שנה בתחום, אני לא הייתי מגיע עם ראייה שהיא לא קבילה, תשאל אותי על איך השגתי את הראייה, אל תשאל אותי על האם בשעה כזאת הוא עשה ככה, או האם בשעה כזאת הוא עשה ככה. הכל בסרט, הכל בתמונות, וגם השופט אומר לו, כאילו, מה אתה מנסה... עזוב את הקטנים האלה, את השעה וזה, כי השעה רשומה לפי הסרט. אל תנסה לשחק בדברים האלה. כן, לא בתוכן כנראה, אלא רק... כן, שאל אותו שאלות של איך השגת את הראיות ובוא תנסה... אבל יש תחומים שבהם חוקר פרטי אסור לו לגעת. וזה חוק חוקרים פרטיים בסעיף 7 בעצם אומר, שזה התחום הפלילי. כלומר, אם יש עכשיו חקירה פלילית, חוקר פרטי לא יכול להיכנס. נכון. אם יש עכשיו כתב אישום... לא דווקא חקירה פלילית, כל חקירה. גם תאונת דרכים, והחקירה עדיין... בדיוק. חקירה של המשטרה או משטרת התנועה. שזה בהליכי משטרה. בדיוק. אסור לו להיכנס, אלא כשהחקירה מסתיימת. ודרך אגב, אם הוא עשה חקירה לפני שהחקירה התחילה, והיועמ"ש, היועץ המשפטי לממשלה, לפי סעיף 7א, לחוק חוקרים פרטיים, מבקש
שהחוקר הפרטי ימסור לו ראיה, למרות שיש חיסיון והוא אסור לו למסור מה שהלקוח אמר לו, אבל אם הוא גילה ראיה שחשובה להליך פלילי, היועץ המשפטי לממשלה יכול לבקש ממנו, והוא חייב לתת. הוא חייב לתת. הוא חייב לתת, אם זה קשור לפלילי. גם אם היועץ המשפטי לא יבקש, ואני מבין, תוך כדי העבודה, שהולכת להתבצע עבירה, עם כל הכבוד לחיסיון שלי ללקוח, אני מחויב בדין. אתה מחויב. וכמובן, אם יש כתב אישום פלילי, ובא הנאשם, או הסנגור הלא חכם שלו, כי היו כמה מקרים של סנגורים וסנגורות שהסתבכו, ופונה לחוקר פרטי, לא כדי למצוא עדים שיעזרו להגנה, אלא כדי למצוא לכלוך על ידי התביעה, זאת עבירה פלילית. כלומר, החוקר הפרטי אסור לו לעשות את זה, גם לסנגור אסור לעשות את זה, וזה הטרדת עד, זה ניסיון לשבש הליכי משפט, כי אסור לו לאסוף חומר פלילי, חומר מפליל על מישהו שזומן כעת תביעה בהליך פלילי. כן. ויכול לעזור אולי בדברים של למצוא ידי הגנה שהמשטרה לא הגיעה אליהם כדי לעזור להגנה, אבל לא להיכנס לחיים של עד או עדת התביעה, וזה, דרך אגב, זה קרה לא מעט, ויש עורכי דין ששאלו להם את הרישיון, וגם לחוקרים פרטיים ששאלו להם את הרישיון בגלל העניין הזה, שהם חקרו על מתלוננת בעבירות מין, הלכו לחקור אם היא... כמה וכמה פעמים קיבלתי בקשות להתחיל תיק עבודה, תיק כזה או אחר, אפילו בעניין של התעללות בחסרי ישע. היה לי מקרה שפנו אליי וביקשו ממני לעשות חקירות שם. מה זה התעללות ככה שהציבור ידע? מה הכוונה? בתי אבות, בתקורים, קטינים? זה יכול להיות קטינים בגן הילדים, זה יכול להיות... קשישים בבתי אבות, וזה יכול להיות בעלי מוגבלויות שכליות, או בן אדם בן 60, אבל הוא מתנהג כמו בן 12, והוא נמצא במעון יום. אבל בבתי אבות כבר יש מצלמות, וגני ילדים, יש מצלמות, ועדיין יש גננות ש... בטח, ברור. הדברים האלה עדיין קורים. אבל לגבי אותו תיק, קיבלתי פנייה מעורך דין ביחד עם הלקוח, וישבנו על הדברים, ואני אומר, רגע. ככה שמעתי בחצי אוזן שאמרת שהוא הגיש תלונה, מה קורה עם התלונה הזאת? כי אם הוא הגיש תלונה ונפתחה חקירה, אני לא יכול לגעת בתיק, לא יכול לעשות שום דבר. וזה באמת מה שקרה, וחיכינו בעצם עד שהתיק יסגר. לא חיכינו הרבה זמן, כי התיק נסגר מהר. כן. בדרך כלל המשטרה ממהרת לסגור תיקים. וזה קרה מהר, ורק אז יכולתי לטפל בתיק. ואז הוא נפתח מחדש. אחרי ממצאים, כן. באיזשהו מקום, אפשר לומר שלפעמים חקירה פרטית קצת משלימה את עבודת המשטרה. לפעמים המשטרה לא אוהבת... לגמרי. ככה להתאמץ, אם זה משהו יותר רגיש, אם זה לא משהו מספיק תקשורתי, וסוגרים תיקים, ואז לוקחים חוקר פרטי שמביא להם על מגש כסף קצת ראיות. סוגרים הרבה תיקים עם כל מיני טייטלים כאלה ואחרים. אלף טף, חוסר ראיות, אין עניין לציבור. חוסר עניין לציבור, חוסר ראיות, דברים כאלה. וכן, החוקר הפרטי נכנס לתמונה במקרים האלה, על מנת להשלים את התמונה. לרוב אין כוח אדם למשטרה. ופה נכנס החוקר הפרטי באמת, זה עולה כסף, אבל שווה זהב. אבל למשל, אם למשל יש שמועה שאדם שם את אבא שלו באיזה בית אבות נניח, בגיל מבוגר, ויש שמועה שאולי איזה אח או מתעלל בקשישים שם, איך אתם עושים את זה? הרי אסור לכם לצלם בצנעת הפרט בחדר של הקשיש, אז איך אתם עושים את זה? מה הטקטיקה של החקירה? אז במקרה כזה, אותה קשישה הייתה חוזרת הביתה עם סימנים כחולים. אולי סתם נפלה. יכול מאוד להיות. אגב, זה תיק שהיה בחקירה והוא נסגר. ואז בעצם טיפלנו בתיק הזה, ואיך טיפלנו בתיק הזה? עורך הדין אומר לי, תשים מצלמה נסתרת בכיסא גלגלים, תשים מכשיר הקלטה, ו... אי אפשר. לא, זה אסור. זה אסור. זה אסור. בטח במקום כזה, כמו מכון מעון יום כזה, כי... לכי תדעי, איפה מקלחים אותם, איפה מפשיטים אותם, איפה... עדיין יש שם פגיעה בפרטיות. זה לא שלי, זה מוסד פרטי גם. ברור. אבל, יש עניין של, שוב, פגיעה בחסרי ישע, שההשגת הראיות גוברת על ה... יכולה לגבור על... על הגנת הפרטיות. יכולה לגבור על חוק כזה או אחר. לא.
ברמה מסוימת. יש עכשיו חוק הזה שגינון סער מקדם, של פרי העץ המורעל. מה שהושג שלא כדין, לא ישמש. עד עכשיו כן, בישראל כן, אנחנו לא אמריקה. בקרוב זה כבר לא יהיה גם אצלנו. מקרה כזה של חסרת ישע שנמצאת בבית אבות וחוזרת הביתה עם סימנים כחולים. אני מציע, לפני שאנחנו שמים מצלמות, או נכנסים אפילו תחת סיפור כיסוי לאותו מעון יום, או לאותו בית אבות, לראות מה קורה שם, זה מציעים מעקב של 3 ימים, בעצם רצופים אפילו. מהבוקר כשהאישה יוצאת באמצעות המטפלת להסעה, מההסעה היא מגיעה לאותו בית אבות, בבית אבות אנחנו ממתינים ליציאה חזרה שלה הביתה, דרך אותה הסעה, הביתה, 3 ימים מתעדים את כל מה שקורה. אבל בתוך הבית אבות אתה לא יכול להיכנס. מחוץ לבית, רק לא בבית אבות. כן. בבוקר, לפני שהיא יוצאת, האפוטרופוס מצלם אותה בגוף. יש סימנים, אין סימנים. כשהיא חוזרת, מצלם אותה, יש סימנים, אין סימנים. סוגרים את החלון הזדמנויות הזה של החוץ מאותו בית אבות, ואז כשיש סימנים, וסגרנו את כל, את כל הפינות האלה, יש לנו ספק סביר שזה קורה שם. אוקיי. עם הספק הסביר הזה אני כן יכול, זה עדיין בעייתי, אבל אני כן יכול לשים מצלמה נסתרת. אוקיי. זה עדיין בעייתי, אני אשים מצלמה נסתרת על גוף שלי. אוקיי. ואני אכנס ביחד איתה, תחת סיפור כיסוי. אוקיי. זאת אומרת, אני אז יהיה... זה כן חוקי, כן. כי אני יהיה, אני אשלוט על, על המצלמה. הבנתי. אם אני שם אותה, מחדיר אותה לכיסא, או שם אותה בתיק, אני לא יודע איפה זה יהיה. זה יכול להיות, אחר כך יכניסו את הכיסא, יכניסו אותה להתקלח עם הכיסא. אז אתה יכול להגיד שאתה מטפל, אתה מטפל המחליף, או המנווה המחליף. אני יכול להגיד הרבה דברים, רק לא להתחזות. לא להתחזות, כן. לא להתחזות, אסור להתחזות לבעל מקצוע כמו שוטר, או קבאי, או לכל בעל מקצוע בעל רישיון. אבל אתה יכול לבוא בתור מלווה של הקשישה. אני יכול. כן. ואז לצלם מה שקורה שם, ומה גיליתם? תראי, בגלל שהתלוויתי ואני חדש עכשיו לעין, אז לא היו שם מכות. כן. אבל כשסגרנו ב3 ימים האלה של המעקב את כל החלון הזה, וגם עלינו להסעה, וצילמנו בבוקר את הגוף שלה, וצילמנו באחר הצהריים את הגוף שלה, וכן היו סימנים, ורק את בית האבות לא סגרנו, אז פתחנו חזרה את התיק. במשטרה. מהמשטרה. כן, אני רוצה לשאול אותך על עוד תחום. הורים וילדים. כן. הורים וילדים. היום, לצערי, הזנות בילדים היא רחבה מאוד. וזה לא רק זנות, זה גם ילדות פשוט הולכות לבית הספר, מישהו אוסף אותם, אותן הן נעלמות לכמה שעות, הוא מחזיר אותן לבית ספר. הילדים מתחילים להתנהג בכל מיני צורות לא נורמטיביות בבית. האם נתקלת ב... מצב שהורה בא ומבקש לדעת מה קורה עם הבן שלו, כי הוא לא רוצה לעקוב אחריו? לגמרי. זה קורה. זה קורה. באיזה מצבים? קיץ שעבר למשל, חופש הגדול, נער בן 17. כן. שההורים פשוט ישבו איתי ובחו לי. דובר בנער ש... מומחה על הפסנתר ומביא ציונים טובים ובאמת נער ש, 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 שעובד ולומד. ילד טוב. ילד כן. טוב. ופתאום בקיץ אחד הפך מרדן. והוא מורד בהורים שלו והוא מתחצף והוא מקלל והוא מגיע הביתה ב5 לפנות בוקר והוא תורג דלתות והוא... הוא פשוט, כל פעם שהם בבית הוא לא שם. זאת אומרת, הוא נמנע מלהגיע לשם. וכשהם לא בבית אז הוא מגיע. והם ביקשו ממני, שים מצלמה נסתרת בחדר שלו, שים מכשיר הקלטה בחדר שלו, אז ברור שהדברים האלה אסורים ואני לא עושה את זה. אני גם לא מציע תקנו ותשימו. כי אחרת גם אתם עוברים עבירה, שלא נדבר על מה הילד יעשה אחר כך כשהוא יגלה. במקרה הזה פשוט עקבנו אחרי הילד. אוקיי. כמובן שזה באישור ההורים. הילד מתחת לגיל 18, אבל הוא בגיר. נכון? כן. מעל 18 הוא בגיר. לא, זה מדהיג. יש היום ילדות שנעלמות מהבית. במקרה הספציפי הזה, באמת אחרי מעקב קצר של יומיים, 2 לילות,
אוקיי. שני לילות. מצאתם. מה מצאתם? שכן, הוא מסתובב עם ספקי סמים, והוא מחליף ידיים, והוא מקבל כסף, והוא מעביר סקיות, ו... דילר. נכון, אנחנו לא... הוא לא עושה את זה בעצמו, אבל הוא מסתובב עם אלה שעשו את זה על ידו. טוב, אז זה מספיק להתערבות שהורים ייקחו אותו באוזניים, ולא הלכת ודיווחת על זה למשטרה, אני מתארת לעצמי. לא, כי הוא לא עשה את זה בעצמו, אבל כן יכולתי לגשת למשטרה ולתת תמונות של אותם עבריינים שעשו את הדברים האלה על ידו. זאת אומרת, לא חשפתי לא אותם ולא את הנער שעקבתי אחריו, אלא את אותם דילרים שהיו שם. כן, אוקיי. טוב, אנחנו 4 דקות לסיום. אתה רוצה לספר לנו עוד משהו ככה ש... ממך, שאני ויפית ככה באנו עם מלא שאלות מעניינות, ואולי פספסנו איזה משהו. מה לא תחקור? מתי תפסיק חקירה? אני אפסיק חקירה... שבין בני זוג נגיד, מתי תפסיק? בין בני זוג דווקא? אוקיי, לא. אני אפסיק חקירה כשאני אבין שזה הולך לפן פלילי. כן. כשאני אבין שאני מכניס פה איזשהו גול עצמי, שאני עלול להיחשף לאיזושהי תביעה או הלקוח שלי. אני אפסיק חקירה כש... תראי, במגזר הערבי אנחנו שומעים הרבה על רצח נשים בגלל בגידות, ואני נמנע מהדברים האלה. זאת אומרת, אני לא עושה איפה ואיפה, אני לא אומר, אני במגזר הערבי אני לא אעשה עכשיו מעקב. אני לא, כי אני לא... לכולם מגיע עבודה. ואני אעשה את העבודה על הצד הטוב ביותר, אבל אני חייב לשבת בארבע עיניים עם הלקוח, להבין במי מדובר, ולשם מה... זה מסוכן מאוד. ולשם מה... מספיק חשד בשביל לחסל, לא צריך ראיות שם. עצם החשדות זה כבר גזר דין. אבל יש שאלה יותר אישית, חן. זה שאתה עוסק בזה כבר 15 שנה, וראית כל לכלוך אפשרי בכל תחום אפשרי, החל מאישות וחלה בכל דבר בעצם, זה עושה אותך בחיים האישיים יותר חשדן? אתה ככה, חוש לך שבלש, אם בת הזוג אומרת לך, אני הולכת לחברה, אתה שם עליה איזה מעקב ככה, איזה אופנוע עם חבר? אפשר לעשות, לביים סדרה על כל ה... קודם כל, אני לא מביא את העבודה הביתה. מסמיק, אני לא מביא את העבודה הביתה, ממש לא. לא, אבל זה לא גורם לך להיות יותר חשדן באנשים? אז בהחלט. בהחלט, אני אבדוק כמה וכמה פעמים את האנשים שיושבים מולי, בהרבה דברים, זה בשפת גוף ובדברים שהם אומרים. מה היה תיזהר? תראי, הייתי לפני שבועיים בנופש באילת עם הבת זוג. ראיתי בפייס. וכן, ועלינו עם נהג מונית, שאמר, אני לא מקומי, אני באתי מהרצילה, הבאתי איזה לקוחה מאוד עשירה, שבאה עם מונית ספיישל, ואני לא מקומי. כן. אז אני, בניואנסים הקטנים האלה, אני אומר לאישה, תקשיבי, הוא כן אלעתי, אני לא יודע איזה סיבה או אינטרס היה לו להגיד את זה, אבל היא אומרת לי, איך אתה יודע? כי אמרנו לו שם של חוף, שאפילו גיסי שהוא אלעתי, נולד בלעת, הוא לא ידע מה השם של החוף. הוא פשוט הצביע לנו לאן ללכת אחרי שהוא הועיד אותנו. אבל הוא לא יכול להיות לא אלעתי. מה יצא לו מזה? אני לא יודע מה היה האינטרס שלו. וגם, את יודעת מה, האישה הכי עשירה שתהיה, היא תבוא עם מונית ספיישל 5 שעות נסיעה לאילת, היא תיקח מטוס. ברור. כאילו מה, זה כן, לא. כן, ברור. הניואנסים הקטנים. אז כן, אני חשדן, וכן, אני אוקיי. שואלת כל השאלה. טוב, אנחנו חייבים לסיים, למרות שהסיפורים האלה לא נגמרים. כן. נכון? לגמרי. טוב, אז אני רוצה להודות. יפית, יש לך עוד משהו לא, ככה אני... לסכם לנו או... אני חושבת שמצינו, לא מצינו, כי חדר שלה שבת עוד שעתיים. טוב, אז חן כהן, תודה רבה לך שנתת לנו מה שיכלת לתת לנו, וענית לנו על כל השאלות וכל זה. ולקראת החגים, שבאים עלינו לטובה, כל החושדים למיניהם, חושדים חושדות למיניהם, יעשו חשבון נפש. יעשו חשבון נפש. בחגים זה פוחת, העבודה פוחתת. כן. כי כולם עם המשפחה. כי כולם בחגים, ביחד, לאן ילכו. אחרי החגים. לאן ילכו, אחרי החגים זה הפורקן. תודה רבה לעורכת הדין יפית וייסבוך, מומחית במשפט פלילי, מנהלי וזכויות אדם. אנחנו היינו בעוד תוכנית משפטית של לואו טיווי, אתם יכולים לעשות לייק בפייסבוק ובאפליקציה, באולפני הרדיו החברתי הראשון. תודה רבה לכם, ונתראה בתוכנית הבאה. תודה ולהתראות. ביי ביי.
אתם מאזינים לרדיו החברתי הראשון. ועכשיו, להדליק את האור. בהגשת כפיר קלברס. הדרך ליצור את עצמנו מחדש, בעוצמה ובביטחון. ורק אצלנו ברדיו החברתי הראשון, באתר, בפייסבוק ובאפליקציה. ערב טוב לכולם, מה שלומכם? אני... שמתי שידור חי, אבל חשבתי שאני עוד לא בשידור חי. יום חמישי שמח לכולם, חברים יקרים, מה שלומכם? בואו תצטרפו אליי לתוכנית מדהימה. אנחנו הולכים לדבר על היום על אחד הנושאים החשובים ביותר שיש, ואני מדבר עליו מלא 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 בפוסטים שלי, בלייבים שלי. מהו הגורם היחיד, העיקרי, שבגללו אנחנו חשים תקיעות בחיים,
שבגללו אנחנו עושים את הזוגיות שלנו, שבגללו אנחנו לא מתפתחים ברמה האישית, ברמה המקצועית, ברמה החברתית אפילו. אז וכמובן, מה אנחנו הולכים לעשות על מנת להיפטר מאותו גורם שפשוט דופק לנו את החיים. אז מי שעוד לא מכיר אותי, לי קוראים כפיר קלברס, ואני מוביל אנשים ליצירת משמעות בחיים כבר 9 שנים בעולם ההתפתחות האישית. העברתי כבר מאות אנשים בתהליכי אימון להגשמה עצמית, לביטחון עצמי, וזו הרגשה הכי מדהימה בעולם. והיום, אחרי באמת 9 שנים של ניסיון, אני הבנתי באמת גורם שחוזר על עצמו כל הזמן, אצל כולם. 100%, 100% אצל כולם. וזה בעצם השורש. זה בעצם השורש שדופק לנו את החיים. וחקרתי ולמדתי בדיוק מה עלינו לעשות על מנת להיפטר מזה. להיפטר מזה, או יותר נכון, להחליף את זה בגורם שהוא הרבה יותר מקדם, הרבה יותר עוצמתי, הרבה יותר לוקח אותנו קדימה לפרוץ גבולות בחיים. השתמשתי בזה על עצמי, עבדתי נורא נורא קשה על עצמי כדי לשנות דברים אצלי בחיים, וזה פשוט עובד. זה פשוט עובד, וכולם יודעים גם מהו, ובכוונה אני ככה קצת מסתורי, אבל אנחנו עומת ניגע ונרד לזה לעומק. אז אני מציע לכם, לכל מי שאיתנו, תקראו לחברים שלכם, לבני משפחה, תשבו, תאזינו לשידור הזה, הוא כל כך, כל כך, כל כך חשוב, עם המון המון ערך והמון המון תובנות לחיים. אז כמסורת, קודם כל התגעגעתי. אני לא הייתי פה בערך שבועיים, שלוש, יותר אפילו, כמעט חודש, והתגעגעתי אליכם. אני מקווה שגם אתם התגעגעתם אליי. וכיף לחזור פה לשידור ולהמשיך להפיץ ולתת המון המון ערך לאנשים וככה לעבור איזשהו תהליך משותף ביחד, כמו שהתוכנית נקראת להדליק את האור. אנחנו כאן לומדים פעם בשבועיים, בימי חמישי, איך אנחנו יכולים להדליק את האור שבתוכנו, להרגיש הרבה יותר משמעותיים, עם הרבה יותר ביטחון עצמי, מה עלינו לעשות על מנת להגשים את החלומות שלנו, להגשים את המטרות שלנו, ופשוט לחיות הרבה הרבה יותר עם אושר, לחוות הרבה יותר אושר בחיים. אז אנחנו נתחיל בשיר, כמובן, כמסורת לתחילת התוכנית, ואני מחכה שתצטרפו אליי. אז בואו נשמע שיר בינתיים. כבר חוזר אליכם. Believe.
להפיץ ולתת המון המון ער. אך, איזה שיר, איזה שיר. השיר הזה דווקא נותן לכם איזשהו רמז לגורם שעליו דיברתי מקודם. קודם כל, בואו תרשימו לי בתגובות, היי, ערב טוב, משהו שככה נדע שאתם פה, שאתם מאזינים, אני אשמח, התגובות שלכם ממש מולי במחשב, אז אני אשמח לראות שאתם פה איתי ביחד, אז בואו תגיבו, אני גם אשמח אחרי זה שאנחנו נמשיך לדבר לתגובות שלכם, לשאלות, כל דבר, אני פה, אז בואו, בואו נתעורר, אנחנו ככה לקראת הסוף שבוע, מחכה לתגובות שלכם, לראות שאתם פה איתי, מאזינים ומקשיבים, ואני רוצה לפתוח דווקא במשהו שקרה. העליתי איזשהו פוסט באחד הקבוצות של הקהילה הגאה, ששם בעצם הראיתי סרטון של כמה טיפים כדי ליצור פרופיל מנצח באפליקציית אטרף. עכשיו, מי שלא מכיר את אטרף, אטרף זה אתר סלש אפליקציה להיכרויות, בעיקר לקהילה הגאה. וממש העליתי סרטון מושקע עם כתוביות ובלגנים, 5 טיפים ליצור בעצם כרטיס פרופיל מנצח שיעזור לאנשים יותר לקבל פניות. ורשם, ונתתי שם כמה טיפים, לא לשים תמונת עירום בהתחלה, כי אחרי זה משדר יותר מיניות ופחות קשר רציני, לכתוב יותר על עצמך בפרופיל בתוכן בפנים, וכל מיני דברים כאלה. עכשיו, קראתי את כל התגובות, והיו המון המון תגובות, שבעצם תגובות קצת כועסות. זאת אומרת, הם אמרו, לא להקשיב בכלום, פשוט תהיו חתיכים עם קוביות בבטן, ואתם תהיו בזוגיות. זה מה שתופס, תעבדו על זה, תעלו תמונה בלי חולצה, ואתם שם. זאת אומרת, שללו את כל מה שהטיפים, והם אמרו, הכל בולשיט, מה שקובע זה כמה אתה חתיך, כמה אתה שרירי, כמה אתה בלי חולצה, כמה אתה דוגמן, תעשו את זה, תהיו כאלה, ואתם תקבלו יותר פניות. עכשיו, למה אני מעלה את זה? כי יש פה סוגיה מאוד מאוד מעניינת שחוזרת על עצמה כל הזמן. אותם אנשים שכתבו את אותם תגובות, אני לא אומר שהם לא צודקים, אוקיי? כמובן שככל שאנחנו נעלה תמונות שלנו בלי חולצה, או אם אנחנו חתיכים או כל דבר אחר, זה מוכר מה לעשות. כמו שאתם לא תראו פרסומת בטלוויזיה עם בחורה, אישה, סליחה שאני אומר את זה, כן, ואני לא אומר את זה בחיים, מלאה מאוד, או גבר סעיר ושמן שימכור פרסומת לבגד ים, אוקיי? אתם, ברור שאנחנו נראה דוגמניות, בר רפאלי וכדומה. מה לעשות? זה מוכר. השאלה, האם הדבר הזה מנהל את החיים, אוקיי? האם כשאני רוצה זוגיות, האם אני צריך ללכת לפי העדר, ללכת לפי החברה, לא להיות אותנטי, ללכת להירשם למכון כושר ולהיות שם 24-7, 7 ימים בשבוע, לפמפם שם במכון כושר, למרות שאני שונא ללכת למכון כושר, אני לא מדבר עליי, מדבר על בן אדם אחר, לעשות הסרת שיער בלייזר, לקחת סטרואידים כדי להתנפח קצת, לעשות כל מיני בוקים של דוגמנות, ורק אז, כשאני אראה טוב ואני אשנה את כל כולי, ואני אהיה הכי לא אותנטי בעולם, אני אעלה תמונה וכמה שיותר תמונות כמעט עירום, ויאללה, בוא נפציץ. וניסיתי ככה קצת להגיב לאותם אנשים, אבל אותם אנשים, ואני שוב, אני גם יכול להבין אותם, אני לא חלילה בא נגד, אני באמת מבין אותם, אבל אני רוצה שנלמד מזה. ולמה? אותם אנשים שכתבו את זה, זה אנשים שחוו המון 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 דחיות, כנראה,
נגיד ספציפית באפליקציה, אוקיי? באטרף. או אנשים שלא מרגישים שהם נראים טוב, וגם קיבלו המון, המון דחיות. אז בסופו של דבר, כשבן אדם מקבל דחייה אחר דחייה אחר דחייה אחר דחייה, לא מצליח לייצר זוגיות ומערכת יחסים, או שהוא כן יוצא לדייטים, אבל כל פעם מחדש זה לא הולך לו, או שהבחור אומר לו שזה לא מתאים, בסופו של דבר, אנחנו נכשלים, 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 נכשלים. אז מה אנחנו אומרים בסוף? די, מספיק. כל הגברים מחפשים רק סקס. נמאס. די, האפליקציה הזאת היא לא לזוגיות, כל מה שיש שם זה רק ככה, תעלו רק תמונה בלי חולצה, וסלמת. וזה מובן. זה באמת, באמת, באמת מובן. קודם כל, חברים, לפני שאני ממשיך, אני רוצה את התגובות שלכם. בואו תגידו לי שאתם פה, תרשמו אני, תרשמו ערב טוב, מה שבא לכם. אני באמת רוצה את השיתוף פעולה שלכם היום בשידור, אז מחכה לתגובות שלכם ולראות שאתם פה איתי. אז כמו שאמרתי מקודם, זה מאוד מובן שברגע שאנחנו חווים לא מעט חיות, לא מעט כישלונות, לא מעט אכזבות, בסופו של דבר אנחנו יוצרים איזשהו פרדיגמה שאיתה אנחנו הולכים, ובסופו של דבר זה מה שקובע את המציאות שלנו. ואני שומע את זה כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן. ואותם אנשים התנגחו בי קצת בתגובות שלהם, וכמובן, מה זה התנקחו? אני לא החזרתי חזרה, כי אני יודע גם מאיפה זה מגיע, מאיזה מקום זה מגיע. המקום הזה שזה מגיע, ברגע שאני מקבל כל הזמן דחייה, זה מעורר אצלי איזשהו פצע ישן מהילדות, מהעבר שלי, וזה בעצם, הדחייה הזאת כל הזמן אומרת לי, באמונה שלי, כמה שאני לא בסדר, כמה שאני לא שווה, כמה שאני לא מספיק טוב. זה כל הזמן מעורר את אותם פצעים שלא הרגשתי מספיק אהבה ותשומת לב בילדות שלי, כדוגמה. אז אותם אנשים שנמנעים מהאפליקציות, כי אין מה לעשות, זו דרך מרכזית להכיר אם זה למטרת זוגיות או למטרת סטוצים, אז אותם אנשים גם נמנעים מלהיכנס יותר מדי או בכלל לאפליקציות, כי נמאס להם לחוות את אותה דחייה כל פעם, נמאס להם להרגיש כל הזמן שלוחצים להם על הפצע של החוסר האהבה שהם חווים בכלל בהרגשה הכללית שלהם. אבל אני אומר דבר כזה, לעולם לא להפסיק להאמין ולעולם לא להפסיק לנסות. כל האנשים המצליחנים בעולם ניסו 20,000 פעם, 20,000 פעם, והם אף פעם לא התייאשו, עד שהם מצאו את הדרך הנכונה, עד שהניסיון המיליון ואחת פתאום נפל, והם חוו הצלחה. עכשיו, ברגע שאנחנו הולכים כל הזמן עם אותם פרדיגמות, עם אותם פרדיגמות של כל הגברים ככה, כל הבלונדיניות טיפשות, כל הרוסיות, סליחה שאני אומר את זה, כן? כל הרוסיות הם א' ב' ג' ד'. הפרדיגמות האלה הופכות כבר להיות חלק מהמציאות שלנו, ויתרה מכך, זה הופך להיות חלק מהזהות שלי. זה ממש ככה. זה הופך להיות חלק מהזהות שלי, ומה שזה גורם, זה גורם לי לעצבים, לכעס, לירידה בביטחון העצמי, לירידה בערך העצמי שלי. ולא רק זה, אני גם מפיץ את הרעל הזה החוצה לאנשים אחרים. אל תיכנסו לאפליקציות, אל תעשו את זה, חבל לכם על הזמן, כולם שם חרות, כולם שם ככה וככה וככה. אני משריש את הרעל הזה לאנשים אחרים, בגלל אותם אמונות שיש לי, או בגלל אותם חוויות שאני חוויתי. אתם מבינים מה קורה פה? אז גם אני ניסיתי הרבה פעמים באטרף, וגם אני לפעמים שמתי חולצה, בתמונה בלי חולצה, וקיבלתי יותר פניות, וששיניתי לתמונה עם חולצה, קיבלתי פחות פניות. אני מודע להכל. ואני יודע איך זה עובד. יחד עם זאת, אני לא מפסיק לנסות. כי אם אני, שאני מגדיר את עצמי כבן אדם מאוד איכותי, ובן אדם שמאוד רוצה זוגיות נמצא באפליקציות האלה, משמע יש עוד אנשים כמוני שנמצאים שם. יכול להיות שזה לוקח זמן למצוא אותם, יכול להיות שזה לוקח זמן ליצור אינטראקציה עם אותם אנשים, יחד עם זאת, בסופו של דבר זה יכול לקרות.
אבל אני הולך עם הפרדיגמות שכולם חרה, שכולם רק רוצים סקס, כי זה מה שאני חווה. יכול להיות שאני מזמן לעצמי את אותם גברים בתת מודע ואני לא יודע, ואנחנו הולכים לדבר על זה עוד מעט, אוקיי? אז זה הסיפור שרציתי להגיד לכם מראש, אני רק רוצה לראות ברשותכם שהלייב עובד והכל בסדר, אז נעשה רפרש רגע. מעולה. אוקיי, רק דקה. אז אם כבר הבנתם שהגורם המרכזי, העיקרי והיחיד אפילו, שדופק לנו את החיים, שדופק לנו את הזוגיות, שדופק לנו את ההתפתחות האישית, שדופק לנו את ההגשמה ואת הייעוד שלנו בחיים, זו האמונה שיש לנו כלפי עצמנו. זה השורש. משם נובע כל ההרס לחלוטין. זה תלוי מה אני מאמין. ועל זה אני רוצה לדבר איתכם היום על נושא של אמונה. עכשיו, מה זה בעצם אמונה? אוקיי? יוסי קדמי כתב בספר שלו שאמונה זה בעצם שיפוטים והכללות שאנחנו עושים לכל מיני נושאים כאלו ואחרים בחיים, וזה מתבסס על הניסיון שלנו, על ניסיון של אנשים אחרים, דברים שחווינו, דברים שראינו, דברים ששמענו במהלך החיים שלנו. אנחנו צריכים לזכור של כל פעולה שאנחנו עושים בחיים מונעת על ידי האמונות שלנו. האמונות שלנו הם אלו שמייצרות את המציאות שאנחנו חיים. מחשבה יוצרת מציאות, אוקיי? עכשיו, במהלך החיים שלנו, בעיקר בילדות, אנחנו נחשפים לכל מיני אמירות שונות, אם זה מההורים, מהמורים שלנו, מהגננות שלנו, ואמירות האלה בגיל צעיר, בגיל הילדות הצעירה, נתפסות אצלנו כאמת מוחלטת. כי אנחנו תופסים את אבא ואמא כביכול ככל יכולים, כל יודעים, הם הקובעים, הם יודעים הכל, בגללם אני חי ואני שורד. אז כל מה שהם אומרים לי, אני לוקח את זה כאמת לאמיתה, אוקיי? ולכן ישנם שלושה סוגים של אמונות שיוסי קדמי, דוקטור יוסי קדמי כותב בספר שלו. הסוג הראשון זה אמונות כלליות, משהו כללי. למשל, בניו זילנד יש את הנוף הכי יפה בעולם. אוקיי? אמונה כללית. יש לנו סוג השני, זה אמונות מעצימות, אוקיי? אני יכול, אני מסוגל, מגיע לי, אני מספיק טוב, אני שווה, וכן הלאה. ואמונות מגבילות, אמונות מעגבות. אין לי סיכוי להצליח, אני בחיים לא אהיה בזוגיות, אני כישלון, אני לא מספיק שרירי וחתיך, אז מה הסיכוי בכלל שאני אהיה בזוגיות, כן? וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. עכשיו, רוב האמונות האלה מסתובבות וחגות סביב שלוש תחושות בסיסיות. חוסר תקווה, אוקיי? חוסר אונים וחוסר ערך, אוקיי? אני יורד, אני מוריד מהערך העצמי שלי, אוקיי? וזה בסופו של דבר רק גורם לי יותר לתסכול, ואנחנו נכנסים לאיזשהו לופ שמאוד מאוד קשה לנו לצאת ממנו. עכשיו, אני רוצה להביא לכם דוגמה שאני נותן אותה המון, של איך אמונה נוצרת בכלל. אני רוצה שתדמיינו ילד קטן, שגדל בבית עם עוד שניים, שלושה אחים ואחיות, אבא שעובד קשה מהבוקר עד ערב, והוא רואה אותו רק בלילה, ואימא שגם עובדת, גם צריכה לדאוג לילדים, גם צריכה, ולא צריכה, סליחה, גם דואגת לבשל, לנקות וכדומה, היא לא צריכה לעשות את זה, סליחה שאני לוקח את זה אחורה, אבל סיטואציה שהיא זו שדואגת גם, או דואגת יותר לניקיונות הבית ובישולים וכדומה. ואנחנו בתור ילדים קטנים מגלים עולם, נכון? אנחנו חוקרים, אנחנו סקרנים, אנחנו מפילים דברים, אנחנו שוברים, אנחנו הולכים לאמא ואבא וככה במכנס, מנערים אותם, אמא, אני רעב, במבה, אבא, whatever. ובסופו של דבר, כשזה קורה המון, והאימא לחוצה, יש לה גם פה, הסיר על הגז וכל זה, יכולה בעצם לצאת על הילד. תפסיק לבכות, אתה ילד לא טוב, אתה עושה המון רעש,
אסור לגעת בזה, אתה מכעיס אותי, וכדומה. אוקיי? עכשיו, כמו שאמרנו, בשביל הילד, אבא ואמא זה כל העולם שלו. ואין לילד אפשרות לסנן דברים. מה נכון, מה לא נכון, מה אמת, מה שקר. ואותו ילד שומע את כל מה שאמא שלו אומרת, בצורה מאוד, מאוד פשוטה. אני טיפש, אני לא יוצלח, אני ילד רע, אחרת אם הייתי ילד טוב, אמא לא הייתה כועסת עליי בצורה כזאת. ועבור הילד הקטן, לא לאהוב אותו, משמע, זה סכנת מוות. כי אם אבא ואמא שלי כועסים עליי, יכול להיות שהם לא אוהבים אותי. אם הם לא אוהבים אותי, יכול להיות שהם לא יאכילו אותי ויתנו לי מים ולבוש וקורת גג, ובשבילי זה סכנת חיים. אוקיי? עכשיו, עם החוויה הזאת, הילד גדל. אוקיי? הוא גדל, הולך לבית ספר, יכול להיות שעושים עליו חרם, הוא יכול להיות שהוא הולך מכות, יכול להיות 21, יש לו חברה והם נפרדים, המורים מענישים אותו, וזה עוד יותר מגדיל את האמונה הזאת שלא מגיע לו. אוקיי? אני שנייה, אני רוצה לבדוק שאני פה תקלה. וואו, נראה לי שכן. רק דקה, חברים. או, עכשיו אני רואה אתכם. אם מישהו יכול לרשום לי בבקשה שהוא שומע אותי ורואה אותי והכל תקין, אני מאוד מאוד אשמח, כי אני לא בטוח שאני כרגע בלייב, אז בבקשה, מישהו מכם, אם הוא יכול לרשום לי הכל בסדר, תקין, שומעים אותך, אני מאוד מאוד אשמח. אוקיי? אז אותו ילד, כמו שאמרנו, גדל עם התחושה הזאת שהוא לא מוצלח, שהוא כישלון, וזה רק מתעצם אצלו יותר ויותר ככל שהוא מתבגר ומתבגר, וכך בעצם נוצרת אמונה מקבילה. הילד הזה גדל בתחושה שמשהו בו פגום. שמשהו בו פגום. ואפילו יתרה מכך, אותו בן אדם, אותו ילד, אותו נער, אותו גבר, הדבר שהסוד הכי גדול אצלו, זה שהוא מפחד שאחרים יראו את זה. שהוא פגום, שהוא לא בסדר. כל האמונות המקבילות שהוא סוחב איתם כל החיים. אז כמו שאתם מבינים, ככה נוצרת אמונה מקבילה. בוא נעשה רפרש. יופי. מוריס אומר, הכל תקין ושומעים. תודה רבה, מוריס. עכשיו, כשאנחנו גדלים בתחושות האלה, אוקיי? באמונות המקבילות, שאנחנו לא מספיק טובים, לא מספיק שווים, לא ראויים לאהבה, לא מספיק ראויים לאושר, אנחנו מתחילים להתנהג בשתי צורות, שתי אפשרויות שונות. האפשרות הראשונה זה ריצוי. אנחנו מתחילים לרצות אנשים כדי לקבל אהבה ותשומת לב ויחס, אוקיי? כי אני מתחיל לחשוב, מתחיל ללכת עם פרדיגמה שריצוי שווה אהבה. ככל שאני ארצה יותר, כך אנשים יותר יאהבו אותי. אבל כשאני מרצה, מה קורה? אני לא אותנטי. מאוד קשה לי להגיד לא לאנשים. אני לא מחובר לעצמי. אני לא מחובר לרצונות שלי. מה עוד רשמתי? הערך העצמי שלי יורד. אני רוצה כל הזמן שאנשים יאהבו אותי, וכך אני גם יכול להפוך לנרקסיסט. אני כל הזמן פועל על פי מה אחרים חושבים עליי. אני נורא נורא מפחד לקבל ביקורת. ואני גם נכנס למערכות יחסים עם בני זוג שפוגעים בי. כי אני לא מאמין שמגיע לי יותר טוב מזה. אוקיי? וכן הלאה וכן הלאה. אני מרצה בזוגיות. וואי, כמה אני רציתי בזוגיות. חבל לכם על הזמן. חבל לכם על הזמן. הייתי זומבי. הייתי פשוט זומבי, אוקיי? וכשאני מרצה בזוגיות, אני מעביר מסר לבן זוג שלי שהוא במקום הראשון, ורק אחרי זה אני. הוא יותר חשוב ממני. הרצונות שלו, הבקשות שלו, מה שהוא מבקש ממני, הוא במקום הראשון. אוקיי? אתם מבינים את הפרדוקס? שאנחנו חושבים שככל שנרצה יותר, כך יאהבו אותנו יותר? בולשיט. זה לא קיים דבר כזה. תפסיקו לרצות. אנשים לא אוהבים אנשים שמרצים. אנשים אוהבים אנשים שהם מאסטרים בחיים שלהם. אנשים שיש להם ביטחון עצמי.
אנשים שיש להם עמוד שדרה, שהם מנהיגים, זה מה שאנשים אוהבים, אוקיי? ולכן מתוך המקום הזה שאני מרצה, אני מאבד מהאותנטיות שלי. איך אנשים יכולים לאהוב אותי אם אני לא אני, אם אני מגלם איזשהו דמות? מי שראה את אחד הפוסטים שלי השבוע שציירתי ציור באחד מהאימונים שלי בקליניקה, של שלושה סיטואציות של אנשים. אם אתם לא ראיתם, דלגו אחרי השידור הזה קצת אחורה, ואתם תראו את הפוסט. זה בדיוק מה שאני מדבר על זה. זאת אומרת, תחושת השייכות שלי תלויה במישהו אחר. האהבה שיש לי זו אהבה על תנאי. זה לא אהבה אמיתית. אוקיי? והאפשרות השנייה, זה שאני הופך לבן אדם תוקפני, לבן אדם מרדן, לבן אדם אגרסיבי. אוקיי? לבן אדם אגרסיבי. אני אתן לכם דוגמה. אם קרה לכם שהתחילו איתכם, למשל, באטרף, אוקיי? או בכל אפליקציה אחרת, בטינדר, whatever, ואתם דחיתם את אותו בן אדם, האם קרה לכם שאותו בן אדם הדחוי נכנס בכם באיזו הודעה, מי אתה חושב שאתה, אתה תישאר רווק לנצח, וכל מיני הודעות כאלה שכאילו לי תותחים? אני בטוח שקרה כמעט לכל אחד מכם. ולמה? כי התחייה הזאת נוגעת לאותם פצעים שדיברתי עליהם מקודם, אצל הבן אדם הדחוי. ואז הוא מתחיל להיות יותר אגרסיבי, כי נגעתי לו באיזשהו פצע. אוקיי? זה כמו הבוליז, הבריונים האלה, כמו שאנחנו רואים שהיו בילדות, וכל הבריונים האלה שאנחנו רואים בכל כל הסרטי משפחות האלה, נכון? המלאים יותר, האלה שהולכים עם הידיים ככה, שהם פוגעים בילדים חלשים יותר. למה הם עושים את זה? הם לא עושים את זה כי הם רעים, הם ילדים רעים. הם לא עושים את זה בכוונה כדי לפגוע באמת, רובם. הם עושים את זה כי זו הדרך שלהם לקבל יחס. כל מה שהם רוצים באמת, בפנים, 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 זה רק חום ואהבה. הם פשוט לא יודעים איך לבטא את זה, אז הם עושים את זה, אוקיי? באמצעות אלימות, באמצעות אגרסיביות, אוקיי? ולמה הם הולכים ככה? כי הם מסמנים את הטריטוריה שלהם, אוקיי? שאף אחד לא ייכנס לטריטוריה שלהם. הם מציקים לילדים חלשים כדי לשאוב מהם אנרגיה, כדי להעצים כביכול את הביטחון העצמי שלהם. אבל אצלהם, בפנים, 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 הם יודעים שזה בולשיט. הם רק רוצים יחס, גם אם זה יחס שהוא לא יחס חיובי, לפחות שמים אליהם לב. אוקיי? מנסים להתרחק מהם. אוקיי? אתם מבינים את הפסיכולוגיה של הדבר? עכשיו, אלו שתי האופציות, אוקיי? מה קורה כשאנחנו עדיין באמונות המקבילות שאנחנו לא מספיק שווים, לא מספיק טובים, לא ראויים לאהבה וכדומה, אבל הסביבה שלנו כן רוצה להתקרב אלינו, כן רוצה להכיר אותנו, כן רוצה להיות חלק מהחיים שלנו. ואז מה קורה? אנחנו נמצאים בדיסוננס, יש פער, אוקיי? אני מאמין שלא מגיע לי אהבה, ופתאום מישהו כן רוצה לאהוב אותי. זה לא מסתדר. יש לי פה איזשהו פער. עכשיו, המוח האנושי שלנו לא סובל פערים. הוא לא יכול לחיות בפער. הוא חייב לסגור את הדיסוננס, את הדיסוננס הקוגניטיבי שיש לנו. ואז, מה אנחנו עושים? יכולים לקרות שני סיטואציות גם פה. אחד, או שנתעלם ולא נשים לב למה שהסביבה עושה, אוקיי? כאילו לא שמתי לב שמישהו רוצה אותי, או מישהו באמת רוצה להתקרב אליי. או הדבר השני, אני כל הזמן אחשוד בו, אוקיי? אני כל הזמן אמציא איזשהו תירוץ להתנהגות של הסביבה שלי. זאת אומרת, אם מישהו מנסה להתקרב אליי ולהכיר אותי, אני בטח יגיד, הוא לא באמת רוצה. הוא בטח רוצה ממני משהו. הוא בטח רוצה שאני יענה לו על כמה, שאני אעשה לו איזשהו טיפול, לא יודע, בחינם, או שאני אעצב לו איזשהו גרפיקה, כי הוא יודע שאני יודע עיצוב גרפי, הוא בטח רוצה ממני משהו, הוא לא באמת רוצה להתקרב אליי. אוקיי? זה קורה המון. זה קורה המון. כי אנחנו באים ממקום שאנחנו מרגישים מזויפים בפנים, בקור, בליבה שלנו. אז למה שמישהו בכלל ירצה להיות בקרבתנו? למה?
יש לו אינטרס, בטוח יש לו אינטרס, הוא לא באמת רוצה אותי. ואז אני דוחה אותם. אני דוחה את כל הסביבה. אל תתקרבו אליי. אוקיי? אל תתקרבו אליי. לא מגיע לי בכלל שתתקרבו אליי. אז או שאתם מנסים להתקרב אליי כדי לפגוע בי, או שאתם מנסים להתקרב אליי כדי לקחת ממני משהו, או שאתם מנסים להתקרב אליי כי אתם רוצים לצחוק עליי עוד הפעם, כמה אני חסר ערך. אוקיי? אז כדי להימנע משלושת הסיטואציות האלה, אני מרחיק אתכם. אתם מבינים? ואז מה קורה? אני יוצר נבואה שמקשימה את עצמה. אני נשאר לבד, אין לי חברים, אני לא בזוגיות, וכן הלאה וכן הלאה. ואז אני אומר, הנה, כפיר, בבקשה, אני מראה לך עובדות, אף אחד לא רוצה אותי. אף אחד לא רוצה אותי. ואז אני בעצם מראה לו שלא שאף אחד לא רוצה אותך, זה בעצם בגלל מה שאתה מאמין כלפי עצמך, אתה מרחיק אנשים מהחיים שלך. אתה מרחיק אנשים, אתה לא נותן לאהבה להיכנס לחיים שלך. אתה משדר תדר שלילי ליקום. אוקיי? ממש ככה. או שאתה מזמן לעצמך בתת מודע אנשים שלא מתאימים לך, שפוגעים בך. וזה מה שקרה לי דרך אגב. אני זימנתי לעצמי אנשים שרק פגעו בי. זה אני, זה החיות שלי. אוקיי? לא סתם אחד אחרי השני, זה אנשים, גברים ונשים, שיש להם מחנה מאוד מאוד משותף לכולם, כי כולם היו מאוד דומיננטיים במראה שלהם ובאופי שלהם, וזה מה שמשך אותי, למרות שהם אנשים שפגעו בי. למה? זה כבר תוכנית אחרת פסיכולוגית לגמרי, שכמובן עבדכם הנאמן הלך ובדק את זה, ועבר תהליך פסיכולוגי מאוד מאוד ארוך לפני המון שנים. אז לפני שאנחנו נבין מה אנחנו יכולים לעשות על מנת לשנות את האמונות המקבילות שלנו, אני רוצה, אנחנו נראה לי נדלג רגע לשיר שיר אמצע. אתם יודעים מה? לא, אפשר לשיר, לשים שיר אמצע. ואני הולך לתת לכם עוד מלכודות, אוקיי? יש לנו כמה מלכודות חשיבה שאנחנו נופלים בהם כל פעם מחדש. אז אני הולך גם להסביר לכם את זה, ו... מה עלינו לעשות על מנת לשנות את האמונות המקבילות שלנו. תישארו איתי עד הסוף, אני הולך לתת לכם המון, אבל המון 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 ערך מטורף. אז בוא נשמע שיר, ואנחנו כבר חוזרים. Every time you come around, you know I can't say no. Every time the sun goes down, I let you take control. Oh, I can feel the paradise before my world implodes. And tonight had something wonderful. My bad habits lead to late nights and in alone conversations with a stranger I barely know. Swearing this will be the last, but it probably won't. I got nothing left to lose or use or do. My bad habits lead to white eyes staring at space, and I know I lose control of the things that I say. I was looking for a way out, no, I can't escape. Nothing happens after two, it's true, it's true. My bad habits lead to you. Bad habits lead to you. Ooh. Oh, we took the long way round and burned to the fun right now. Now my bad habits lead to late nights and in alone conversations with a stranger I barely know. Swearing this will be the last, but it probably won't. I got nothing left to lose or use or do. My bad habits lead to white eyes staring at space, and I know I lose control of the things that I say. I was looking for a way out, no, I can't escape. Nothing happens after two, it's true, it's true. My bad habits lead to you. My bad habits lead to you. Ooh.
Bad Habits, הרגלים רעים, לא סתם אני בוחר את השירים האלה. אוקיי, אז בואו נדבר על מלכודות חשיבה, אותן מלכודות שאנחנו נופלים בהם אחד אחרי השני כל הזמן. המלכודות חשיבה האלה הן בעצם תבניות, תבניות מחשבה נפוצות מאוד, שאנחנו משתמשים בהן גם בלי שאנחנו נשים לב. הן כבר הופכות להיות מחשבות אוטומטיות ושגויות בדרך כלל, לרוב, שגורמת לנו להרס עצמי, אוקיי? אז בואו ניתן לכם כמה דוגמאות, כי אין לנו עוד הרבה זמן. אחד זה הכללת יתר, אוקיי? זאת אומרת, הכללת יתר זה בעצם מלכודת ראשונה, שבה אנחנו נוטים להסיק מסקנות כוללניות, על סמך נתונים נורא נורא קצרים. כמו שאמרתי מקודם, כל ההומואים מחפשים רק סקס. כל הבלונדיניות הם ככה וככה. למשל, יש פה איזו דוגמה, אם הבת שלי לא עזרה לפנות את השולחן, אז אני אומר, היא אף פעם לא עוזרת בבית. אוקיי? כל המילים האלה, אף פעם, תמיד, כל, אוקיי? זה בדרך כלל חשיבה שיוצרת המון המון תסכול. ואני בעצם יוצר איזושהי הצהרה אבסולוטית. כל הגברים הם מחפשים רק סקס. כולם. אוקיי? עכשיו, מן הסתם זה לא הגיוני, אבל אני באוטומט שלי כבר אומר את זה. אוקיי? המלכודת השנייה זה חשיבה רגשית, שאני מתייחס לרגשות כאילו הן עובדות. זאת אומרת, אם אני מרגיש חולשה, משמע אני חלש. אם חוויתי כישלון, משמע אני כישלון כבן אדם בזהות שלי. אוקיי? זה גם מלכודת שנייה. מלכודת שלישי, זה המלכודת שאני הכי לא יכול לסבול, וגם אני נופל בה לפעמים, אבל הרבה יותר מודע לעצמי, זה מלכודת של צריך, מוכרח וחייב. אוקיי? אנחנו הרבה פעמים אומרים, כדי להצליח בחיים צריך לעבוד קשה. אני חייב להשיג א', ב', ג', ד'. אוקיי? כדי להיות אמא טובה, אני חייבת להקשיב כל הזמן לילדים שלי. אוקיי? אז בואו נימנע מהמילים האלה, צריך, חייב, מוכרח, ולשנות את זה לרוצה, כדוגמה. אוקיי? למשל, יש פה דוגמה, אישה שמרגישה שבעלה צריך לרצות לצאת איתה פעם בשבוע לסרט, היא החליטה שגבר שאוהב את אשתו צריך לקחת אותה לסרט ולארוחה נחמדה לפחות פעם בשבוע. ואם הוא לא עושה זאת, זה מעיד שהוא חושב רק על עצמו, שהוא אגואיסט. אוקיי? זאת אומרת, אנחנו יוצרים כל מיני סטנדרטים בלתי אפשריים ובלתי הגיוניים כשאנחנו כל הזמן משתמשים בצריך, בחייב, במקום אני רוצה. אוקיי? מלכודת נוספת זה מלכודת שנקראת שחור או לבן. וזה בדיוק הצורת חשיבה שהבאתי דוגמה על הסרטון שהעליתי בנוגע לאטרף. אוקיי? או אם אתה רוצה זוגיות, זה או שאתה תשים תמונה שלך בלי חולצה, תפמפם במכון כושר ותיקח סטרואידים ותיראה חתיך, או שלא יהיה לך זוגיות. או שחור או לבן. אין, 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 אין אפור, אין באמצע. אוקיי? זאת אומרת, אם אתה תהיה עם חולצה, או אם אתה תהיה עם 12% שומן ולא 4% שומן, הסיכוי שלך להיות בזוגיות הוא קלוש עד אפסי. אוקיי? מלכודת נוספת זה תיוג. תיוג, מלכודת שאנחנו מתייגים כל מיני סיטואציות ואנשים, וגם את עצמנו. למשל, אני אומר, ככה אני. זה באופי שלי. כולם נגדי. מכירים את זה? כולם נגדי. כל הדתיים אוכלי חינם. אני שמתי תווית. הדבקתי על כל הדתיים תווית. אוקיי? אם נכשלתי במבחן מסוים, אני כישלון. זהו. אני שמתי על עצמי תווית, תייקתי את עצמי, אני כישלון. כמה פעמים קרה לכם, ותהיו כנים עם עצמכם, וזה קרה לי המון, ועדיין קורה, לא באשמתכם דרך אגב, אבל אני רוצה שתבינו איך האוטומט שלנו עובד, שאתם עכשיו נמצאים בבית קפה, ועוברת לה מישהי עם חולצה שחורה, ואתם קוראים לה, ואתם חושבים שזו המלצרית, אבל היא בעצם אחת מהסועדות בבית קפה או במסעדה. קורה, נכון? עכשיו, למה? כי החדירו לנו למוח
שבחורה או בחור עם חולצה שחורה, ישר אני מצמיד עליו תווית שהוא מלצר. אוקיי? נכון? עכשיו, זה לא משהו שאנחנו עושים בצורה מודעת, אוקיי? אבל הדבקנו על, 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 על המלצרים תווית. אוקיי? או שאנחנו בחנות מסוימת, ואני מניח שגם את זה קרה לכם כמה פעמים, תגידו, אתה מוכר? קרה לי מלא, שאני נכנס לחנות בגדים, ואני מסתכל על חולצה, ונגיד שאני לא רוצה אותה, אני לפעמים גם מקפל, כי לא נעים לי לזרוק אותה ככה, אז באים ושאומרים אותי, אתה מוכר פה? אוקיי? כי מבחינת הלקוח, הוא ראה איזשהו סממן מסוים, שמחדירים לנו למוח, שבעקבותיו הוא חשב שאני המוכר. אוקיי? אז מה אנחנו יכולים לעשות כדי להיפטר מהמלכודות חשיבה האלה, אוקיי? זה קודם כל לקחת צעד אחד אחורה מאותם מחשבות, מאותו אוטומט שקופץ לנו כל הזמן. 80,000 פעם ביום האוטומט הזה קופץ. להתבונן בהם, להתבונן בכל החשיבה הארסנית הזאת, ללמוד לזהות את האוטומט כשהוא קופץ, אוקיי? כמו שאני, אחרי שחשבתי שזאת מלצרית, ישר קפץ, אוקיי? כאילו הבנתי, אוקיי? לזהות את הדפוסי החשיבה האלה, ולהבין שהם רק תבניות, שהם לא אמיתי, אוקיי? אם אני בא ואומר לעצמי כל הזמן, לי נמאס כבר, אני מפסיק להיכנס לאפליקציות, כי כל הגברים שם הם הגברים שמחפשים רק סקס. ברגע שאני מבין שזה לא אמת מוחלטת, אני פחות כועס, פחות עצבני, מאפשר לעצמי עוד לנסות וכן להיכנס לאפליקציות, אוקיי? אז ההבנה שהמחשבות האלה הן לא עובדות בשטח. יכול להיות שהן נכונות, יכול להיות שהן נכונות חלקי, יכול להיות שהן לא נכונות בכלל, אוקיי? אבל להבין שהאמונות האלה הן לא עובדות. והדבר השני זה להימנע ממילים כמו אף פעם, אני נלחם, תמיד, זה תמיד קורה לי, כולם ככה, ולהחליף את זה במילים כמו ייתכן, לפעמים, לעתים קרובות, גם את המילה אבל, להוריד מהלקסיקון שלכם, אין יותר את המילה אבל, אוקיי? במקום אבל, להגיד יחד עם זאת, גם את המילה למה, זו מילה מאשימה, תעיפו את המילה למה מהחיים שלכם. למה לא הכנת שיעורי בית? למה לא שתפת כלים? תעיפו את זה מהחיים שלכם. אין יותר את המילה למה. מה הסיבה? מה הסיבה שלא הכנת שיעורי בית? מה הסיבה שעדיין הכיור מפוצץ בכלים? אתם מבינים את ההבדל? כמה כוח יש למילים שאנחנו יכולים להשתמש? אוקיי? עכשיו, לגבי האמונות שלנו, אין לנו עוד הרבה זמן, מקסימום אני אמשיך את זה בתוכנית הבאה. אני רוצה ללמד אתכם מודל שחברים שלי עכשיו ששומעים אותי יצחקו עליי, ואני מניח שגם הרבה מכם מכירים את המודל הזה, כי הוא לא מודל שלי, הוא מודל שמשתמשים בו בבתי ספר, בכל העולם ואשתו. זה מודל אפרט, אוקיי? מודל אפרט בעצם מדבר על אירוע, פירוש, רגש, תגובה, אוקיי? ובוא ניקח, המודל הזה בעצם בא להראות לנו איך אנחנו מגיבים לסיטואציות שונות בחיים שלנו, אוקיי? איך אנחנו מפרשים את הדברים שבעקבות הפירוש שאנחנו נותנים, ככה אנחנו מרגישים בצורה מסוימת והתוצאות הן בצורה מסוימת. בוא ניתן לכם שני דוגמאות, אוקיי? דוגמה אחת, זאת אומרת, אותה סיטואציה, אבל בשתי פרשנויות שונות. אני יורד מהקומה למעלה לקומה למטה בבית שלי, ואני רואה את בן זוגי יושב ושותה קפה בסלון וקורא עיתון. זה הסיטואציה, as is, אוקיי? הפירוש שלי, אוקיי, איך שאני מפרש את זה בסיטואציה הראשונה, למה לא הכיני גם קפה? איזה סוציומט? מה, אני לא כזה חשוב לו? מה, הוא כזה אגואיסט שהוא מכין רק לעצמו? זה הפירוש. מה הרגש שלי? אני מתחיל להתעצבן. אני מתחיל לכעוס, מתחיל להיות עם פנים זעופות, הולך למטבח, לא מדבר, אוקיי? מכין לעצמי קפה. והתגובה שלי זה או שאני מתעלם ממנו, בלי בוקר טוב, בלי נשיקה, בלי כלום, או שאני נכנס בימים שלו. למה הוא לא הכין לי קפה? אוקיי?
בוא ניקח את אותה סיטואציה. בדיוק, אני יורד מהמדרגות, מקומה למעלה, בבוקר, רואה את בן זוגי, יושב, שותה קפה וקורא עיתון. מה הפירוש שלי? איזה חמוד יכול להיות שהוא לא רצה, הוא לא רצה להעיר אותי בבוקר, כי הוא ידע שאני עבדתי עד מאוחר בלילה. יכול להיות שהוא עכשיו, כשהוא רואה אותי יורד למטה, יכול להיות שהוא יציע ויכין לי קפה, וגם אם לא, ואני אכין לעצמי, לא קרה שום דבר. הכל בסדר. אוקיי? איך אני ארגיש? סבבה. מתחיל את היום, אם הוא רואה אותי, אומר לי, אמא, מבוקר טוב, אתה רוצה קפה? ונגיד ואני אומר לו, כן, והוא הולך להכין, אז עוד יותר כיף לי, וגם אם לא, אני מכין קפה, ואחרי זה אני בא אליו, התגובה שלי, איי, בוקר טוב, מאמי שלי, מה שלומך, לא מה שלומך, אנחנו ישנו ביחד, איך ישנת, או לא יודע מה. ואתה יודע, כמו שאתם רגילים, מתחילים את הבוקר באווירה טובה, באנרגיה טובה, נותנים משיקה את בוקר טוב, והולכים לעבודה. אוקיי? אני יכול תמיד לפרש סיטואציות בכמה דרכים שונות, בלהסתכל על זה בזווית אחרת. עכשיו, למה לדעתכם אני פירשתי בפירוש הראשון שהוא אגואיסט ולא, ולמה הוא לא מכין לי? הפירוש שלנו תמיד תמיד נובע מהפירוש שלי כלפי עצמי. זאת אומרת, אני לא מתעצבן ואני לא מגיב בגלל מה שנאמר לי או בגלל מה שנעשה. הפרשלות שני נובעת לא בגלל מה שאמרו לי, אלא בגלל מה שאני אומר על עצמי בעקבות מה שאמרו לי. אוקיי? כי אם אני מאמין על עצמי שלא מגיע לי אהבה ולא מגיע לי זוגיות טובה ובריאה, אוקיי? אז עצם זה שהוא לא הכין לי קפה, בפרשנות שלי לא אוהבים אותי, לא אכפת לו ממני. אוקיי? ואז אני אתחיל לריב איתו, ואז יקרה עוד מקרה, עוד מקרה ועוד מקרה, על כל מיני סיטואציות שונות, על כל דבר אני אתחיל להתווכח ואתחיל לריב איתו, עד שבסופו של דבר מה הוא יבוא ויגיד לי, עזוב אותי באמא שלך, ביי, אני הולך. ואז אותו בן אדם יבוא לכפיר ויגיד לו, כפיר, בבקשה, אתה רואה? הנה עוד בן אדם נפרד ממני, בבקשה, הנה הוכחה שלא מגיע לי זוגיות. אתם מבינים את העניין? אנחנו חייבים לעבוד על האמונות שלנו, אנחנו חייבים לעבוד על הפרשנויות שאנחנו נותנים לסיטואציות אחרות בחיים, ולשנות את הפרשנות שלנו, ואז הרגש שלנו ישתנה, והתגובה שלנו תשתנה. אוקיי? זה רק חלק קטן ממה אנחנו יכולים לעשות כדי לשנות את האמונות שלנו. זה לא פשוט, כי זה אמונות שאנחנו גדלנו עליהן 10, 20, 30, 40 וגם 50 שנה. זה כבר מושרש אצלנו כל כך חזק, וחייבים לתרגל את זה 20,000 פעם עד שזה כבר יהפוך לאוטומט שלנו. אבל זה יהפוך לאוטומט שמשרת אותנו. יש לי עוד המון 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 מה לומר, וכמובן יש לי עוד המון המון תרגילים משנה חיים. המודל הזה הוא רק ההתחלה. הוא רק ההתחלה של זה. אז אם אתם מרגישים שהאמונות שלכם דופקות לכם את החיים, דופקות לכם את הזוגיות, דופקות לכם, גורמות לכם לתקיעות בחיים, דופקות לכם מלהתפתח ולהגשים את עצמכם, יש לכם עבודה לעשות. אתם מוזמנים לפנות אליי באהבה ובשמחה, בטלפון או בפרטי בפייסבוק. אני אשמע מה עובר לכם ואני אנסה לעזור לכם כמה שיותר, וזה פשוט ישנה לכם את החיים. דבר נוסף, לפני שאני מסיים, וואו, איך זה נגמר מהר, יש לי קבוצת וואטסאפ להתפתחות אישית חדשה, כבר יש שם 90 אנשים שמקבלים ממני כל בוקר איזשהו טיפ, איזשהו כלי אימוני, איזשהו משפט מעורר השראה, כל דבר, בעצם כל בוקר הם פותחים את היום שלהם עם דרייב ומוטיבציה מטורפת, רק זה בעצם קבוצת וואטסאפ שקטה, זאת אומרת, רק אני יכול לשלוח הודעות, אז ככה שאין שם חפירות וכדומה. אם אתם רוצים להצטרף לקבוצה ולהתפתח איתנו ביחד, אתם מוזמנים לשלוח לי הודעה בפרטי, או להגיב אפילו כאן בלייב, בשידור. אני מעוניין להצטרף לקבוצה, או אני מעוניין לשוחח איתך כפיר. אני אחזור אליכם, או אחד מהצוות שלי יחזור אליכם. ואנחנו נצרף אתכם לקבוצה, ואנחנו נקבע פגישה או שיחת טלפון עם הצוות שלי, ואני אדבר איתכם כמובן. אז אני מקווה שקיבלתם המון ערך היום, ותבינו איזה נושא זה חשוב, האמונה שלנו. אז לי קוראים כפיר, היה לי כל כך כיף להיות איתכם,
שיהיה לכם ערב מהמם, מקסים, וסוף שבוע מהנה, ואנחנו נתראה גם בחמישי הבא, באותה שעה, מ-8 עד 9, להדליק את האור, שיהיה לכם סופש מדהים. להתראות. You know the bed feels warmer sleeping here alone. You know I dream in color and do the things I want. You think you got the best of me, think you've had the last laugh, bet you think that everything good is gone. Think you left me broken down. Doesn't kill you, makes you stronger. Stand a little taller. Doesn't mean I'm lonely when I'm alone. What doesn't kill you makes a fighter. What sets me the lighter. Doesn't mean I'm over, 'cause you're gone. What doesn't kill you makes you stronger, stronger. Just me, myself, and I. What doesn't kill you makes you stronger. Kill you makes you stronger. Stand a little taller. Doesn't mean I'm lonely when I'm alone. What doesn't kill you makes a fighter. Footsteps even lighter. Doesn't mean I'm over, 'cause you're gone. What doesn't kill you makes you stronger, stronger. Just me, myself, and I. What doesn't kill you makes you stronger. So tell me if you wanna, 'cause I got this feeling. I wanna hear you say it, 'cause I can't believe it. With every touch of you, it's like I've started dreaming. 'Cause heaven's not that far away, and I'll be singing la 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 la. You're breaking me, la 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 la.